נתחיל? בשם השם, בשם השם נעשה ונצליח. מעשה שהיה, כך היה. יש רב חשוב בבני ברק, קוראים לו רב חיים, איך קוראים לו רב חיים? זייד. רב חיים זייד. הוא סיפר סיפור שהיה לאחרונה, וזה סיפור שהיה איתו בכבודו ובעצמו. הוא קיבל הזמנה, אח שלו, אחד מקרובי משפחה עשה חתונה, וקרא לו לחתונה שהוא יגיע, קיבל הזמנה, מגיע לחתונה, באותו אולם, אותו מקום היה שתי אולמות. אולם אחד, חתונה של הבן, חתונה של הקרוב משפחה שמחתן את הבן שלו, ואולם השני היה מישהו אחר עשה שם חתונה. הוא בטעות, במקום להיכנס לאולם של האח שלו, עושה שם את הקרוב משפחה, עושה את החתונה, בטעות הוא נכנס לאולם השני. בסדר, לא קורה טעויות, אדם במקום מכנס אולם א', יכנס אולם ב', לא נורא. אבל הוא, למזלו הטוב, הוא הכין איתו מעטפה עם כתב צ'ק 500 שקל, ואיך שהוא נכנס לאולם, לא שם לב, לא זה, תזכה למצוות, איך שהוא הגיע לאולם, דבר ראשון, הגיע לכספת, שם שם את המעטפה עם ה-500 שקל, וזהו, עכשיו הכספת סגור, הוא נעול, אי אפשר להוציא בחזרה. הוא עומד משתאה, מה עם ה-500 שקל? אני לא מסתכל מימינו, משמאלו, מלמעלה, מלמטה. איפה אבא של החתן? איפה? מחפש. אין זכר, לא אבא של חתן, לא אבא של כלה, לא רואה כלום. נהיה לו חושך מול העיניים, אמר, טוב, כפרת אבונות, אבל מה עם ה-500 שקל? נשאר עומד ככה ליד הכספת, נשאר עומד ומסתכל, מאין יבוא ישועתו, מה עם ה-500 שקל? מסתכל. אחרי שהוא מסתכל, פתאום ניגש אליו האבא של החתן, שהוא האבא של של האולם הזה, לא של האולם, לא האבא של קרוב משפחה שלו. ניגש אליו, אומר לו, תודה רבה שבאת לחתונה שלי, אפילו שלא הזמנתי אותך. אומר לו, מה התברר? הרב הזה דורש הרבה דרשות, תזכה למצוות. הוא דורש הרבה דרשות, ואנשים מכירים אותו. אז אבא של החתן מהעולם השני הכיר אותו, אז הוא ניגש אליו, אומר לו, תודה רבה שבאת לחתונה, ואני מתבקש סליחה מהרב שלא הזמנתי אותו לחתונה, אני תלמיד שלך ואני בא לדרשות שלך, אבל הרב יודע, אני תרוד, יום החתונה, הייתי תרוד, לא שמתי לב, שכחתי להזמין אותך לחתונה. תמחה לי, ואני שמח שהרב הגיע גם בלי הזמנה. טוב, רב חיים הזה שמח, זה רקד איתו, והיה שמח, והיה שם סיסו ושמחו ורקד, הכל בסדר. אחרי שהוא גמר לרקוד, אמר, טוב, עכשיו בוא נלך לאולם השני, שם הקרוב משפחה שלו. הלך לאולם השני, לא יודע אם שם כבר היה לו כסף, לא היה לו כסף, לא נפלפל עכשיו הנושא הזה. נכנס לאולם השני, רקד שם והכל היה בסדר. למחרת בא רבי חיים, הולך ברחוב, ופוגש אותו, בא לשמחה של אתמול, אומר לו, אני מעריך את זה שבאת אפילו שלא הזמנתי אותך, אני מעריך את זה מאוד שבאת בלי הזמנה. אומר לו, כבוד הרב, אני, יש לי ברוגז עם בן אדם כבר 4-5 שנים, אני עם בן אדם אחד, יש לי איתו כסח איתו. למה? הוא לא הזמין אותי לחתונה של הבן שלו. הייתי ידיד נפשו, שתי חברים טובים. מה, איזה רישות זה? מה, עשיתי חתונה, הוא לא מזמין אותי לחתונה? מה זה? אני החלטתי שאני לא מרים אליו טלפונים, לא מדבר איתו, ואני קצר איתו 4-5 שנים. עכשיו, בזכות הרב, שהרב ככה הגיע לחתונה בלי שאני אזמין אותו, הרב לא אמר לו שהוא בטעות, הרב לא רצה להגיד לו שהיה טעות, אבל הרב לא אמר לו כלום.
הרב נתן לו, תן לו, תפוס טרמפ, למה לא? הרב אמר, אז אמר לו, כבוד הרב, מאז שהרב הגיע לחתונה בלי הזמנה, החלטתי, ולמה אני לא מדבר עם החבר שלי, בגלל שהוא לא הזמין אותי לחתונה. אז אני קיבלתי על עצמי להשלים עם החבר שלי, הנה, והראיה, אני בעצמי לא הזמנתי את הרב, בלי הזמנה, נו, אז מה, חבר שכח, לא שכח, לא נתן לי הזמנה. טוב, הלך לחבר שלו, התפייס איתו, אמר לו, אני רוצה לדבר איתך. אמר לו, עוד פעם אתה רוצה להתקוטט איתי? אמר לו, לא, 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 אני רוצה להתפייס. הגיע אצלו, דיבר איתו, אמר לו, תגיד לי עכשיו, אחרי שעבר 4 שנים, על מה התקוטטת איתי 4 שנים? מה עשיתי לך? אמר לו, מה פירוש? לא הזמנת אותי לחתונה, חברים, לא הזמנת לחתונה. אמר לו, הזמנתי אותך לחתונה, כתבתי לך מכתב, קיבלתי בחזרה את המכתב, כתוב, לא נמצא בבית. מה התברר? במקום לכתוב מכתב מספר 16, כתב 15, 16, 18. טעה באיזה מספר קטן, חזר בחזרה. נעצור פה שנייה אחד, רואים פה כמה צריכים את השני לקו זכות. האדם חושב, תראה, הוא לא הזמין אותי. הוא הזמין אותך, קרה פה איזה טעות, קורה תקלות. אדם לא ייפגע, הוא אמר, הוא חשב, הוא לא אמר ולא חשב ולא כלום. הכל פנים, אותו אחד החליט באמת, השלים עם החבר שלו, נהיה חבר טוב עם החבר שלו. אותו אחד פגש את רבי חיים, פגש אותו, אומר לו, כבוד הרב, השלמתי עם החבר שלי שארבע שנים התקוטטתי איתו. אומר לו, זה עכשיו עת רצון גדול בשמיים. אם אתה הצלחת להשלים עם החבר שלך שהתקוטטת איתו, זה עת רצון. מה אתה רוצה עכשיו בעת רצון זה, מה אתה רוצה? אומר, יש לי בן בגיל 33, הולך בשידוכים, לא זז כלום בשידוכים, אני רוצה שהרב יברך את הבן שלי, שגיל 33, שבקרוב יתארס. רב חיים אומר לו, ודאי שזה רמינה, אתה לא צריך את הברכה שלי, אם אתה ויתרת והסכמת עם החבר שלך, השלמת איתו, זה יהיה את רצון, בעזרת השם, בקרוב הבן שלך חתן. טוב, למחרת רבי חיים הזה הולך ברחוב, פוגש אותו הבן אדם השני, זה שהחבר שלו התקוטט איתו, פוגש אותו, אומר לו, כבוד הרב, אני חייב לרב את החיים שלי. הרב עשה, היה לי חבר שהתקוטט איתי 4 שנים, עכשיו הוא השלים אותי, הכל בזכות הרב, שהרב הגיע לחתונה בלי הזמנה, ואני חייב לרב את החיים שלי. אומר לו הרב, גם לך זה את רצון, אתה הסכמת גם להתפייס, זה גם את רצון לך, מה אתה רוצה? אומר לו, כבוד הרב, יש לי בת בגיל 30, ולא הולך בשידוכים, לא זז, כבוד הרב, אני רוצה אולי, הרב יברך. אומר לו הרב, זה את רצון, ודאי שבקרוב תזכה גם לשידוך. עכשיו רבי חיים הזה הולך ברחוב, אומר, שמעתי עכשיו, יום אחר יום, יום אחד זה בן בגיל 33, ויום השני זה בת בגיל 30, וזה חברים לשעבר וחברים גם לעתיד. אולי נעשה שידוך ביניהם. הציע להם את זה, ובסוף השתתחו ביניהם, ועוד לא היה חתונה. עוד כמה שבועות הולך להיות החתונה. זה סיפור טרי שקרה לאחרונה. בוא תראה מה זה בורא עולם מגלגל, בן אדם בלי כוונה, בלי זה, הכל מחושבן בדיוק מה ומי ואיך. היה לפני, מי שזוכר, לפני חודשיים. שאלו את השאלה שלך, שאלו באמת, מה קרה עם ה-500 שקל? אמרו שהוא קיבל את זה בכפלי כפליים, עשה את השידוך, אז הוא כבר קיבל דמי שטחנות. קיבל את זה כבר פי 10, או פי 10, או פי 5, או פי 3, או כל פעם, קיבל בחזרה את הכסף, זה בסדר. עכשיו, היה לפני 6-7 חודשים, מישהו קבע תאריך לעשות חתונה, חפתת ציוון, תשע"ט. קבע תאריך לעשות חתונה לבן שלו. מגיע קרוב משפחה שלו, אח שלו, דוד שלו, לא יודע בדיוק קרוב משפחה. אומר לו, תשמע, אנחנו חברים בלב ונפש. גם אני קבעתי תאריך חפתת ציוון, תשע"ט, לעשות חתונה לבן שלי. אז מה, אנחנו קרובי משפחה, אז איפה הקרובים יבואו? יבואו לפה, הציבור אומר, אי אפשר לקרות שתי חתונות. קפתם זה שתי מקומות, זה ירושלים, זה בני ברק. איך, מה נעשה? אומר לו, תשמע, אני קבעתי תאריך הכל ולבטל את זה, זה סיפור. אמר לו, אתה יודע מה, אני מבטר לך, אין בעיה. כך אתה חפתי ציוון, אני אקח תאריך אחר. הלך לאולם, אמר להם, אני רוצה תאריך אחר, תביאו לי. הביאו לו תאריך אחר. הביאו לו איזה חף, משהו סיוון, לא חפתת. הביאו לו תאריך אחר. ומי שזוכר לפני חודשיים בערך, פחות או יותר, חודש ושלושת רבעי בערך, היה הפגנה של האתיופים. מתי זה היה הפגנה הזאת? היה בדיוק חפתת ציוון היה הפגנה. עכשיו, אותו אחד שהקדים את זה, התלמידים של הישיבה הגיעו. חברים, תלמידים, הראש ישיבה, ניגונים, הכל היה לו שם בחתונה, הכל היה לו. הוא הקדים את התאריך, לא היה בתאריך הזה.
השני שעמד דווקא חפצי ציוון, הראש ישיבה לא הצליח להגיע, נתקע בדרכים, והתזמורת גם היה שם בלגן, התחיל את החופה, הביאו רב אחר, החופה התחיל באיחור. תראה מה זה, אדם שמבטר, מעולם לא מפסיד. אומר, עוד סיפור היה באותו חפצי ציוון גם כן, בבני ברק, היה שתי אולמות. אולם אחד היה שם, הגיע, היה שם, התזמורת היה מיישוב בני ברק. אז היה שם תזמורת והרב, הכל היה, באולם הראשון היה את הכל. אולם השני היה ממש שתי אולמות, באותו מקום שתי אולמות. אולם השני, התזמורת היו אמורים להגיע ממקום אחר, מיישוב אחר. ממקום אחר, היה הפגנות בכל הארץ, התזמורת לא הגיעה, נשאר תקוע, התזמורת ככה נשאר תקוע. ואמרו, חכים שעה, שעה וחצי, מתקשרים פלפן, טלפן, נו, מה, איפה התזמורת? אין, נתקענו בדרך, תקוע. חבר שלי היה תקוע בדרך עד 11 וחצי בלילה, יש כאלה עוד יותר מאוחר. נשארו תקועים, אין תזמורת. אמרו, נו, מה נעשה? ישארו תקועים בלי תזמורת, מה נעשה? הלכו, הביאו בוקסה, הביאו חוט מעריך, הביאו מהחתונה הראשונה, הביאו לחתונה השנייה. טוב, הגיע איזה דוד של החתן, הגיע. עכשיו, מה קרה? כל ניגון ששרים באולם הראשון, אותו ניגון, מנגנים באולם השני. הגיע ראש ישיבה באולם הראשון, שרו לו ימים, ושרו לו את השיר ימה למלך תוסי. באותו שנייה נכנס לאולם השני הדוד של החתן. הדוד של החתן נכנס לאולם השני, הוא הכין איתו מעטפה עם 500 שקל לתת לחתן. הוא הכין את זה מראש, הכין צ'ק, 500 שקל, שם את זה בכיס שלו למסור לחתן. איך שהוא הגיע והוא מוסר מזל טוב לחתן, ושרים ימים, באולם הראשון, לראש ישיבה הראשון, הוא היה בטוח 100% למי יחפוץ המלך לעשות בעיקר אם לא, ודאי שרים את זה לא. והתחיל לרקוד ולפזז וכולם מסביבו וזה. אמרו אבל אין לו שתי כפתורים מאחורי הפרק, טוב זה צדיק נסתר, אני לא יודע מה. העיקר, זה, והתחילו לרקוד לכבודו, הוא ראה עושים לו כזה כבוד, כל זה. אחרי כזה כבוד לקח את השטח 500 שקל, קרא אותו, כתב על זה 5,000 שקל. אומר כל זה, תראה עשו לי כבוד, כיבדו אותי. אומר, תראה מה זה, נגזר על בן אדם לקבל, יכול להיות שנגזר לו צער, לא היה לו תזמורת, אבל נגזר עליו להרוויח, קיבל 5,000 שקל. אומר, מה שנגזר על בן אדם, מה, מי, הוא ידמיין, הוא פה, הוא שם, מה שנגזר על בן אדם יקבל. אומר שהיה מעשה, והסיפור הזה סיפר הרב של קריאת ספר. הוא סיפר שהיו כמה דיירים גרו באותו מקום, והוסיפו חדרים, כל אחד ברוך השם בנה, הוסיפו חדרים, עוד חדר, עוד חדר, עוד... הוסיפו... טוב, הגיע... היה שם ויכוח על איזה קיר מסוים, מי צריך לשלם את הקיר הזה? דייר אחד אומר, זה לא אני, אתה צריך לשלם. הדייר השני אומר, אתה צריך לשלם. ויכוח ביניהם. כמה היה בנייה של הקיר הזה? עלה 5,000 שקל. ויכוח, זה אומר ככה, זה אומר ככה. אמרו, טוב, נלך לרב, מה שהרב פוסק, נקבל. הגיעו לדין תורה, אחד מהם היה בן אדם שהוא חשב דין תורה, נדבר יפה, כמו אנשים גדולים, לא נלך לצוק אחד על השני, נדבר יפה, מה שהרב יפסוק מקובל עלינו. הגיעו לרב, במקום שהגיע לרב לדבר איתו, במקום שידברו יפה, אחד דיבר יפה, השני התחיל לשפוך עליו אש וגופרית, והתחיל לדבר עליו מינים רעים. חבר שלו אמר לו, תשמע, אני רציתי להיות איתך כמו בן אדם, לא... אם זה מחלוקות ויכוחים, אני רוצה להישאר חבר טוב שלך, גם לאחר מעשה אני רוצה להישאר. חמי דרך אגב, שאבא שלו נפטר, אמר לאחים שלו, אני על הירושה לא מתקוטט. לא אכפת לי, לא, אל תיתנו לי שקל אחד, לא. תתקוטטו ביניכם, מה שתחליטו מקובל עליי. לא רוצה לי, אני אומר להם, רוצה להישאר אחים גם אחרי הירושה. לא מעוניין להתקוטט בגלל ירושה. אז אותו אחד אמר לו, אני רוצה להיות חבר שלך ושכן שלך גם אחרי הדין תורה. אם אתה ניגש פה עם צעקות וקולות וברקים, בבקשה, לא רוצה, זה כמה הוויכוח, 5,000 שקל? אני אתן לך 5,000 שקל אפילו שלא מגיע. בסדר, לא רוצה להתקוטט איתך, נשאר חברים, למען השלום, נסכים. יש דרך אגב חפץ חיים שכותב, שאדם ישים קופה מיוחדת בבית שלו, יקרא לזה קופת השלום. ישים כל פעם שקל, שתיים, שלוש, זה אם יהיה איזה מריבה עם מישהו, במקום, זה יהיה קופת השלום. אז מראש הוא מפריש כסף לזה, מתחיל איזה ויכוח, הוא לוקח משם, לא. אז אותו אחד ככה אמר לו, אני מסכים, 5,000 שקל, אני אשלם. הגיע הקבלן, טוב, מגיע הקבלן, מי צריך לשלם את ה-5,000 שקל?
אומר לקבלן, תשמע, אני אוחז שאני לא צריך לשלם לך 5,000 שקל, אבל למען השלום, אני אתן לך 5,000 שקל. הוא למעשה היה חייב לקבלן 15,000 שקל כבר לפני זה. נו, מי יודע חשבון? 15,000 ועוד 5,000, כמה זה ביחד? 20,000. אז הוא לקח צ'ק, כתב 20,000 שקל, מסר את זה לקבלן, 15,000 ביטור מה שאני חייב, עוד 5 ביטור. טוב, עובר חודש, חודשיים, 3, 4, הצ'ק הזה לא יוצא מהבנק, אין. תקוע, הצ'ק לא יוצא. לא, אין. ניגש לבנק, אומר, מה העניין פה שהצ'ק לא יוצא? לא לבנק, ניגש לקבלן שנתר לו את הצ'ק, אומר לו, נו, תגיד לי, מה? יש אנשים, היה לי סיפור כזה, איתי היה סיפור כזה. אתה נותן צ'ק למישהו, הסיפור היה שמישהו סידר אותי עם זה. אם מישהו נתן צ'ק, אחר כך לא היה כיסוי. אתה אומר לו, נו, מה עם הכיסוי? אומר, לא, רק בתאריך שכתוב יש כיסוי. עבר התאריך, אז לא יודע, מבזבז את הכסף, אין כיסוי. אז ככה אמר לו, מפחד שיום אחד יתפסו אותי, והכסף יתבזבז, לא יהיה כיסוי ל-20,000 שקל. נו, מה קורה? אומר לו הקבלן, אני לא יודע, יש איזה חמור אחד, גוי, שעובד אצלי בבנייה, ואני חייב לו כספים. מסרתי לו את הצ'ק 20,000 שקל. אתה רוצה, תקצר לחמור הזה, ותברר מה קרה. מתקשר לגוי, אומר לו, תגיד לי, מה עם הצ'ק? מה קורה? אומר לו, אני חשבתי חבל על הזמן. אם כתוב 20,000 שקל, אפשר להוסיף עוד 0.1, מה יוצא מזה? 200,000 שקל. הלך החמור הזה, כתוב 20,000, היה עוד מקום מרווח, הוסיף עוד 0, נהיה 200,000 שקל. אומר לו, נו, ומה המשך? מה קרה הלאה? אומר, באתי לפקיד, נתתי לו את הזה. אומר לי, כתוב פה 200,000 שקל, אבל החמור הזה שכח שיש גם מילים גם כן. במילים לא כתוב 200,000, לא כתוב 20,000 שקל. אמרו לו, חמור, מה, תגנב ולאור היום, כתוב פה, מה השטות הזה, מה זה? החמור הזה שמע ככה, ברח כל עוד נפשו בקרבו, כדי שלא יישב בכלא. אז מילא עד היום הצ'ק מונח בבנק ועוד לא פדו. מה רואים מפה? הוא רצה, הברנש הזה רצה, ויתר לחבר שלו 5,000 שקל. למעשה, הוא לא רק שהוא לא ויתר לחבר שלו 5,000 שקל, 15,000 שקל שהיה צריך לשלם, גם כן, ברוך השם, נפטר. רואים מפה, אדם שמבטר, אפילו לפעמים אדם חושב בשעת מעשה שהוא הפסיד, או לא הפסיד. יש בזיכרון מוישה, יש בית הכנסת, יש הרבה שטיב לכם, פה מוסיוף. יש, דרך אגב, אחד אמר שהוא נוסע על הים. אמרו לו, מה זה ים? אמר שהוא שוקע בים. אמר, ב' ראשי תיבות בורחוב, י' ראשי תיבות יזדין, ומם ראשי תיבות מוסיוף. אז הוא אמר שהוא כל היום נמצא בים התלמוד. מוסיוף ויזדין ובורחוב. איך? ים התלמוד, יפה. אז עכשיו אומר שמה היה הסיפור, יש בזיכרון משה, יש כמו פה במוסיוף, הרבה בית הכנסיות, ועוד בית הכנסת אחד, בית הכנסת ענק. אז שמה ביום ראש השנה, יום הכיפורים, יש מניין של הרבה אנשים, מאות אנשים, כמו פה נכנס הרבה אנשים, גם שם בית הכנסת גדול, נכנס הרבה אנשים. אז יש שם שתי אחים למשפחת קלצקין, ככה המשפחה שלהם, אחד מהם הוא חזן במוסף, אחד מהם הוא בל תוקע, שנים ככה, זה הסדר, אחד מהם תוקע בשופר, אחד מהם חזן. טוב, שנה אחד בל תוקע. הבל תוקע, שנה אחד לקח את השופר, התחיל לתקוע, מתחיל למנסה, בירך את הברכות שהחיינו, תקיעת שופר, בא לתקוע, אפילו תקיעה אחת לא יצא לו, כלום, לא יצא שום דבר. עכשיו, כבר בירך את הברכות, כל האנשים שבית הכנסת, 100 אנשים, יותר מ-100 אנשים, כולם מסתכלים עליו, כלום, נהיה אדום, ירוק, צהוב, כל הצבעים. טוב, ניסה עוד פעם, פעם שני, גם לא. פעם שלישי, גם לא הצליח, 3 פעמים לא הצליח. מייס ברכים. איך? מייס ברכים, לא, אין, לא הצליח. האח שלו, שהיה בעל מוסף, הוא גם היה תוקע, אבל ההסכם היה שהוא תוקע והוא מוסף. ראה שהוא לא יכול לתקוע, אח שלו לקח את השופר, רק שם את זה בפה שלו, תקע את כל התקיעות אחד אחרי השני, בומבו, הכל הלך לו רצוף אחד אחרי השני. ככה שהביזיונות שלו היה ככה מעודר למאדרין, מן המאדרין התבייש 3 פעמים. עכשיו, אם היה מישהו אחר, איך שגורמו את המוסף, מה היה עושה? מיד לוקח ידיים ורגליים, בורח, כל עוד נפשו בקרבו בורח. הוא במקום לברוח, נשאר בבית הכנסת, דפק על הבמה ואמר להם, רבותיי, קיבלתי היום 3 פעמים התבזיתי פה ברבים, לעיני כולם. אני נותן מתנה את 3 ביזיונות האלה לאח שלי שתתפלל תפילת מוסף, ויש לו 3 אחים, שכל 3 אחים לא זז להם משידוכים. לא הולך, כן, לא זז כלום. אני, איך?
שלושה, לא יודע, בנים, בנות, אבל שלושה שבגיל של שידוכים, לא זז כלום. אני מברך אותו עכשיו במעמד הזה כנגד כל השלוש בזיונות, שכל השלושה עוד השנה יזכה לירוסין, חתונה, יזכה עוד השנה להרס אותם. אומר שככה היה, חודש, לא זוכר את החודשים, חודש אחד היה בן ראשון, חודש תמוז היה בן שני, ושהוא בא לבשר לאח שלו בחודש בתמוז, שהיה אירוסין של הבן שלו השני, אמר לו אח שלו, לא זה מה שסיכמנו, סיכמנו שלושה, אני לא מוותר. בחודש, שעה ואחר כך, היה אירוסין של, של השלישי. אומר, זה כוח אחד שמוותר, כמה שזה כוח. מוסף, אח, של, אח שלו מוסף, וגם היה בו לתוקע. לא נתן לו מוסף. איך? לא נתן לו מוסף. לא, לא נתן לו מוסף. בפרט שמוסף מתחילים הרי לפני זה, חלק מתחילים כבר לפני זה. הנה, גם הוא לא היה בקי במוסף, כל אחד יש לו מה שיכין, מה שלא יכין. אז הוא בסוף קיבל, וגם זכה לברוך השם לחתן את כל השלושה בנים שלו, היה אירוסין, הכל היה באותו זמן. מכאן אנחנו יודעים כמה אחד שמבטר, כמה זה חשוב. היה עוד סיפור, זה סיפר, יש אלון כזה שזה פה אצלי, קוראים לזה השגחה פרטית. זה, אני מכיר את זה שהם הוציא את האלון הזה, אני מכיר אותו. הוא סיפר לי את הסיפור שהיה עם אח שלו, סיפור מוסמך, סיפר שזה היה עם אח שלו. אח שלו יש לו מנהג קבוע, כל שנה הוא נוסע מירושלים, הוא נוסע לחוץ לארץ להיות שם חזן, בלתוקע, ובחגים הוא נמצא שם. כן, כן, זה, אח שלו. הוא זה שמוציא את זה, סיפר על אח שלו. סיפר שהאח שלו, היה את הסיפור הזה עם אח שלו. אח שלו נוסע שנים, לא יום ולא יומיים, שנים, שנים. כל פעם נוסע, מגיע חגים, ראש השנה, כיפור, הוא נוסע לחוץ לארץ, מוסר להם שם חזן ותוקע והכל, תולל שחית, מנחה, מוסף, הוא שם הכל, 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 הוא מקבל סכום מכובד. השנה אחת הוא היה בחוץ לארץ, היה שם איזה מישהו שכמה שנים הוא חיכה כבר לחתן את הבנים שלו, היה לו שתי בנים, גיל 28, 29, גיל מבוגר, לא זז בשידוכים, כלום, כלום, לא זז. הוא החליט שסגולה של לשדך את הבנים שלו, זה לפתוח בנעילה את הארון קודש, ולשאיר פתוח כל הנעילה את הארון קודש, זה סגולה שהבנים שלו, בעזרת השם, התחתנו. אז הוא כל שנה הוא היה מהתחלה הולך קונה את הפתיחת נעילה, במחיר מלא, כמה שרק הוא עקשן ועקשן, הוא קונה את זה כל שנה. שנה אחת הוא היה בקצר עם הגבאי, באותו בית הכנסת היה בקצר איתו. כבר ברחתי מקודם. שנה אחת הוא היה בקצר עם הגבאי של אותו בית הכנסת. הגבאי החליט, הוא היה לו קטטה איתו, הגבאי החליט לסדר אותו. הגבאי חיכה, את העלייה מוכרים באיזה שלב מסוים, הלך הגבאי, חיכה בסבלנות שהוא יצא לשירותים, הוא לא היה, ואז הגבאי אמר מהר שהוא לא נמצא, מחר את העליות מהר, מחר ראשון, שני, ומפטיר יונה, את הפתיחת הארון של נעילה, מיד הלך מחר את זה שהוא לא נמצא. לא, והוא מחר את זה שלא בזמן. אותו אחד חוזר בחזרה, חוזר הכל, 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 מגיע פתיחת, מגיע מתי מכירת העליות, ממכור את פתיחת הארון, נו, הוא שואל, נו, מה, למה לא מוכרים? אמרו לו, כבר מכרנו. מה פירוש מכרנו? מה... שלא היית פה, מכרנו. הוא הבין את העוקץ, עכשיו, העוקץ פה גדול, למה? כי הוא שנים על גבי שנים, הוא קונה את הפתיחת, ככה שכולם יודעים שזה הוא. ואפילו מישהו מנסה מחיר אחר, הוא מעלה את כל המחירים. איך מכרו את זה בלי ידיעתו? ככה שהגבאי בייש אותו לעיני כולם, עשה לו ביזיונות ככה עד הסוף. אותו אחד חיכה בסבלנות, היה, מה, לא התפלל את התפילה, קיבל את הביזיונות, סבל את הכל, אבל איך שהגיעה תפילת מוצאי יום הכיפורים, תפילת ערבית, לקח ידיים ורגליים, ברח, כל עוד נפשו בקרבו ברח. לא היה מסוגל להסתכל על אנשים, לא אכל כלום. עכשיו מספר אותו אחד שהיה חזן שמה, הוא היה חזן בנעילה והוא חזן בכל. הוא אחרי תפילת, הוא הבין שסידרו פה את הבן אדם הזה, הוא הבין. הוא הלך לאנשים, שאל, איפה גר הבן אדם הזה שכל שנה קונה פתיחת הארון? איפה הוא גר? תסבירו לי. אמרו לו את הכתובת, איפה הוא גר? הלך, נסע אליו לבית, ישב איתו, אמר לו, תשמע, אני,
החזן פה בבית הכנסת. אתה יודע שכל התפילות עולים על ידי החזן. אני מעלה את כל התפילות. אני לא רוצה שהתפילות יישארו פה, שיש לך הקפדה על הציבור. אני לא רוצה, תמחה לציבור. אמר לו, תמחה לגבי, תמחה לציבור שלא מחו בגבי. אמר להם, אני לא יכול למחול בשום פנים ואופן. הוא ביזה אותי לעיני נוכח 150 אנשים, הוא ביזה אותי, בזיונות ברבים. אני לא יכול למחול לו. מנסה לדבר איתו חצי שעה, שעה, שעה וחצי, שעתיים. אומר, ישב איתו שעתיים וחצי ודיבר איתו, לא הסכים למחול. אחרי הכל אומר לו, תשמע, כבוד הרב, אפילו אם אני אמחל, זה בשביל עצמי. מה עם השידוך של הבנים שלי? יש לי שתי בנים, גיל שש שידוכים, לא הולך כלום. הייתי בטוח, אני אקנה פתיחת הארון, אז אולי יזוז בשידוכים. מה, אני לא יכול לוותר על זה. אמר לו הרב, תשמע, אתה כבר עם הפתיחת הארון שלך, כבר לא יודע כמה שנים. 3-4 שנים פותח את הארון כל שנה, אתה רואה שעדיין לא זכית עדיין לחתן את הבנים שלך. אולי הסגולה הזאת שאתה תוותר הפעם ולא תעשה בלגן, ותמחה לגבי ותלחה לציבור, זה סגולה שאתה תארס את הבנים שלך. אותו אחד שמע ככה, הוציא לו $100 מהמקום, אומר לו מפיך לשמיים, אני מוכל שהשם גם ימחה לי ובעזרת השם אירוסין של שתי הבנים שלי. נתן לו $100, אומר לו זה רק התחלה לדמי שידוך שאתה היית פה שטחן, שיצאת לי את זה לטובת הבנים שלי. ההמשך אם יהיה, תזכה בהמשך גם כן. טוב, שנה הבאה אותו אחד הוא נסע לדרכו, חדר לירושלים, זה... היה לו מינה כל שנה בחודש תמוז, אב, הוא מתקשר לגבאים בחוץ לארץ, שואל אותם, גם השנה אני אבוא לימים הנוראים, גם השנה אני אבוא? התקשר אליו, שואל, אני אגיע, לא יגיע? אומר לו, הגבאי, תגיע. ואומר לו, מאמר המוסגר, אני אספר לך שאותו אחד שנעלב עשה אירוסים לשתי הבנים שלו. אז הוא חזר לחוץ לארץ ופגש אותו והמשיך לתת לו גם דמי ההמשך גם כן. כל פנים אנחנו לומדים מכאן שאדם שמבטר, אף פעם אדם לא מפסיד. לפעמים אדם חושב בשעת מעשה שהוא הפסיד, אבל לעולם אף פעם אדם לא מפסיד. היה גם סיפור, אחד בא לחבר שלו, היה אחד עשה חתונה באולם וקשל, יש בבני ברק אולם וקשל, באולם וקשל יש שם כמה אולמות, יש שם אולם מאוד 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 יקרתי, ממש שם הכל המנות ברמה, הכל יקר מאוד. מישהו אחד, אדם פשוט, לא אדם שעוד מקבל כסף מצדקה, אדם שמבקש צדקות, הוא עצמו הלך עשה חתונה באולם וקשל, באולם הכי הכי מפואר. טוב, הוא בא אחרי שהוא גמר, עשה את החתונה, והחברים שלו הגיעו ושמחו, ורגלו שם הכל, הוא בא לכולל איפה שהוא לומד, מגיע לשם, ומבקש מהם, היו נותנים לו כל, נותנים לו בטור שהוא אביון, היו נותנים לו תמיכה כל חודש. מגיע לשם, אומר, אני אומר, מחכה יום, יומיים, התמיכה הזאת, הפסיקו לתת לו. ניגש לבן אדם, אומר, למה אתם לא נותנים לי את התמיכה? אמר לו, ניסה להתחמק ממנו, הוא חקר אותו, שאל אותו, תגיד לי את האמת, מה קורה? אומר לו, לא נעים להגיד, אבל נראה לי שאתה רמאי צבוע, הוא לא אמר לו את זה בשון נקייה, אני קצת מרחיב את זה, אבל זה נראה פה שאתה סתם איזה שקרן. איך דלפון כמוך הולך עושה חתונה באולם בקש הכי יקר, הכי מפואר? מה, איפה, מה, אתה סתם רמאי. הוא אמר לו, תן לי עוד יום, אני אגיד לך תשובה. הוא חשב, מה עוד יום, מה? תגיד לי תשובה עכשיו. לא, חכה עוד יום. למחרת הוא בא, אומר לו, אני אגיד לך את התשובה האמיתית. אומר לו, דע לך, זה שיש לו את האולם וקשל, אבא שלו היה ניצול שואה. אבא שלי, ככה מספר העני הזה, האביון, אומר, אבא שלי הציל בשואה, הוא הציל את אבא שלך, אבא של האולם וקשל, אבא שלי הציל אותו. אז בא לאולם וקשל, הבן שלו, הוא מרגיש הכרת הטוב כלפיי, שבאתי להזמין את האולם הפשוט ביותר, הוא אמר לי, אני חייב לך הכרת הטוב, אני אתן לך את הכל בחינם, את המנות, את הכל, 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 הכל. עכשיו, מה היה? הבא לאולם אמר לו, אני מבקש ממך שלא תספר לאף אחד בעולם שאני הבאתי לך מתנה את האולם הזה, אני רוצה חסד לשמע שאף אחד לא ידע. לכן הוא אמר לו אתמול, שהוא בא אצלו, אומר לו, אתה עשיר, מה אתה פתאום? אמר, אני לא יכול לגלות לך. למה? הוא סיכם שהוא לא יגלה לאף אחד.
הוא הלך במשך היום, אמר לבעל האולם וקשל, דע לך שאני בגלל שקיבלתי אולם מפואר, עכשיו אני אפסיק לקבל תמיכה. אני רוצה שתיתן לי אישור לגלות לבן אדם הזה. הוא נתן לו אישור, ואז הוא בא לגלות לו. רואים מפה כמה צריכים לדון את השני לקו זכות. היה איזה בן אדם אחד שהניח תפילין, והוא הניח תפילין, הוא התפלל, הוא... בא חבר שלו, ראה שהוא מתנהג ככה, אמר לו, אתה לא, לא רשאים, הוא אמר לו ככה, הוא אמר לו, תשמע, אל תעשה ככה, אסור לעשות ככה, על פי הלכה זה אסור. אז הוא אמר לו, מה אתה רוצה? אבא שלי ככה עשה, וסבא שלי ככה עשה, כולם ככה עשו, מה אתה רוצה? אמר לו, אתה ואבא שלך, לא, אמר לו, סבא שלך, רשאים. רשאים, עם עין, זה, אמר לו, סבא שלך רשע, וסבא של סבא שלך רשע, וכולם רשאים. הוא התרגז, כמה ימים אכל את עצמו בלב שלו, מה, ככה אמר לי, אני רשע? הוא התרגז מאוד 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 מאוד. טוב, יום אחד הוא הגיע לחתונה, פוגש את החבר שלו, אמר לו, תשמע, אני לא נעים לי, אבל כתוב דאגה בלב איש, דרך אגב, מאמר מוסגר, זה שאדם יש לו קפדה על השני, כתוב את זה ברמב״ם, כתוב את זה מובא בפוסקים. אדם יש לו קפדה על השני, שלא ישיר שנאה בלב, ילך לשני, לא עם כסח ולא עם צעקות. יסביר לשני, תראה, אני יודע שיש פה איזה משהו שנראה לי מוזר, אני יודע שאתה לא התכוונת, אבל רק תסביר לי למה עשית את זה. אז הוא, יכול להיות שאפילו הוא יצעק עליו, ידבר איתו יפה בלי כעס, הוא לא יצעק עליו. אבל גם אם הוא יכעס עליו, הקפידה יצא מהלב, זה בדוק ומנוסה. כתוב את זה ברמב״ם, כתוב בפוסקים. זה אחד מהאיסורים, לא תישא את אחיך בלבביך, שאדם עשיר בלב. אסור להעשיר בלב. אדם ייגש השני, ישאל אותו, למה עשית לי ככה? לא עם צעקות, ישאל אותו יפה. אז הכל פנים, אותו אחד ניגש לשני. אומר לו, למה אתה אמרת שסבא שלי רשע? מה? אמר לו, אני לא אמרתי רשע. אני אמרתי רשאים, רשאים, בלשון הגמרא, רשאי, הכוונה, מותר לו. אמרתי, אם סבא שלך ככה נהג, וסבא שלך ככה נהג, כנראה יש איזה מקור בהלכה שמותר. ממילא, זה מה שאמרתי, סבא שלך, רשאים. היה איזה אחד בא לחמי בא אצלו בבית, חמי אמר לו, תעשה לי טובה, תלווה לי 100 שקל. אותו אחד לקח את 100 שקל, אמר לאשתו, בוא נראה מתי ה-100 שקל יחזור אליי. במילים אחרות מה הוא אומר? אני לא מאמין לחמי, חמי הוא שקרן, נראה מתי ה-100 שקל יחזור. חמי ייקח את 100 שקל, הוא ייקח את זה יבזבז, הוא אף הוא לא יחזור לי. ככה חמי הסביר. חמי הלך לישון בלילה, לא נרדם. עוד יום, מה, אני הבאתי לו חתונה, הבאתי לו דירה, הבאתי לו הכל. זה התקרת הטוב, איזה רישות זה. הוא לא, ממש התרגז, כל כולו היה רותח. ניגש לאשתו, ניגש לבת שלו, ואשת החתן, אומר, למה בעלך אמר עליי ככה? מה הוא אומר? נראה מתי הכסף יחזור, מה, הוא לא מתבייש, מה הוא משאל? מה? אמר, טוב, אני אשאל אותה, אני אדבר איתו. הלכה קלה, שאלת החתן, מה אתה אמרת? אמר לה שהמאה שקל הזה שהוא קיבל היה מישהו שרצה לכתוב ברכה. אז במקום לקחת מכתב ולכתוב ברכה בצורה מכובדת, לקח את 100 שקל עצמו, כתב על זה עצמו את הברכה, כתב לכבוד החתן והכלה המעוללים וכתב ברכה. אמרתי, בוא נראה מתי 100 שקל הזה יחזור בסיבוב. אתם יודעים, יש ילדים לוקחים שטר, כותבים על זה כל מיני חתימות, נראה מתי הכסף יחזור. יש גם אנשים מבוגרים שלפעמים צעירים גם אוהבים את הדברים האלה, נראה מתי הכסף יחזור בסיבוב. אמר, תראה מה זה, איך צריכים לדון את השני לקו זכות. למה קוראים לזה קו זכות? למה קוראים לזה קו זכות? תקרא מזלג זכות, למה דווקא קף? למה הזכיר, לא עיקר השאלה, עיקר התשובה. למה קוראים לזה קו זכות? אומר כמה פירושים. בואו נתחיל עם סיפור. היה הרב שבדרון עליו השלום, הוא הגיע לחיפה, הוא היה גם זקן, הוא היה גם תלמיד חכם, וגם דרשן, חסד השם עליו, הכל היה בו, היה הכל. והוא גם היה חזן. טוב, הגיע במקום של חיפה, הוא היה בטוח 100% שהוא היה כהן. היה בטוח שעליית כהן הוא יקבל. הוא מתכונן כבר לעלות לעליית, הסיפור הזה שאני מספר, הוא סיפר את זה על עצמו. אז ככה אפשר, הוא סיפר שככה על עצמו, אז אפשר לספר את זה. אז הוא אומר ש...
קיבל עליית, הזמינו כהן, הוא היה בטוח 100% שהוא כהן, ודאי שהוא יקבל עליית כהן. מגיע עליית כהן, משום מה הגבאי החליט לתת למישהו אחר ולא לו. הוא התרגז, מה אומר, הגבאי לא רואה, אני כהן, אני רואה, מה? הוא לא רואה שיש לי זקן ארוך, הוא לא רואה שאני תמיד חכם, כבוד זקנים, מה? או הוא תפק, אמר, אתה יודע, למען השלום, עדיף לשתוק, שתק, לא אמר כלום. אבל לכל הפחות הוא שם בראש שלו, שאם לא כהן, הוא יקבל מוסף. אצל אשכנזים, אם אין כהן, אם כהן לא מקבל שום עלייה, רק לא מוסף, סליחה, מפתיר. שאר העליות הוא לא יכול, עד שיהיה 7 עליות הוא לא יכול לקבל. ספרדים זה הלכות אחרות. אבל אצל אשכנזים, עד שלא יהיה עכשיו 7 עליות הוא לא יכול לקבל, עד שלא יהיה מפתיר הוא לא מקבל. אז אמר, טוב, כהן לא קיבלתי, מפתיר זה גם מכובד. נקבל מפתיר. מגיע מפתיר, משום מה הגבאי החליט, לא נותן לו מפתיר, נותן למישהו אחר. אמר, טוב, אם לא מפתיר, לפחות הוא היה חזן, אני אקבל מוסף. מגיע מוסף, הגבאי לקח את המוסף לעצמו. הגבאי לקח את המוסף לעצמו. אמר, זה חוצפן 3 פעמים. לא נתן לי כהן, לא נתן לי מפתיר, לא נתן לי מוסף. טוב, אבל הוא אמר, אני לומד מוסר, מה, אחד שלומד מוסר, הוא יצג. לא, לומד מוסר, אני אבטר. אותו שבת היה שבת ראש חודש. שבת ראש חודש, אומרים את הנוסח, לא אומרים כמו שבת רגיל, יש נוסח, איך הנוסח? יש נוסח, שבת בראש חודש, יש נוסח מיוחד. אתה יצרת. עלה רב שלום שבדרון, שהוא שמע שהוא טועה ואומר רגיל, תפילת שבת רגיל של מוסף, תפס את היד שלו, דפק חזק על הסטנדר 3 פעמים. אתה יצרת, 3 פעמים דפק חזק. אז הוא אמר אחר כך, אתה יודע מה היה מונח פה אחרי 3 תפילות? לא מונח פה את הכידוי, שהוא כביכול כואב לו התפילה. כואב לו למה לא קיבלתי תפילה, תפיקה ראשונה כנגד למה לא קיבלתי כהן, תפיקה שנייה למה לא קיבלתי מפתיר, ושלישי למה לא קיבלתי מוסף. אומר לפעמים אתה אדם בא הביתה, רואה שאשתו ככה כועסת או הפוך, האישה רואה שבעלה כועס, מה עשיתי? מה קרה? לא עשיתי כלום. האוכל היה זיף. הבעיה שהוא מסכן, הצ'ק חזר לו, הבן שלו הרגיז אותו, ומישהו עשה עליו שפוך המתחל כל... כן, אז הוא מסכן, אין לו... אבל הוא אומר למעשה, הוא בכלל לא כועס עליך, הוא בכלל לא מתרגז עליך, אין לו שום דבר עליך. פשוט מסכן, עבר עליו יום קשה. מפה רואים כמה הדברים האלה שזה, כמה צמודות השני קו זכות. היה רב פלמן, היה רב חשוב, קראו לו בציון פלמן. הוא סיפר שהגיע בן אדם אחד אצלו, אמר לו, החבר שלי, היה איזה בן אדם שהיה לו קצת קצר עם החבר שלו, היה קצת קצר ביניהם. אז הוא הגיע אצלו, אומר, כבוד הרב, יראה, החבר שלי, איזה בן אדם, איזה, איך אמרת, האוכל היה זיפט. תראה איזה זיפט הבן אדם הזה. הוא, תראה, שולח לי, עושה מני צחוק. בין כה אני בקצר איתו, עוד לא מתבייש. הביא לו הזמנה של חתונה, הביא לו מעטפה ריקה בלי הזמנה. וכתב את השם שלו, לכבוד הרב הגאון. אומר, זה ליצן זה, תגיד לי, בסדר, מתקוטט, אבל שיתנהג כמו, שיתקוטט כמו בן אדם, אבל למה גם לסדר אותי, לתת לי מעטפה ריקה בלי כלום? מה קורה פה? אמר לו הרב פלמן, אולי קורה, שאולי הוא, מי אומר, אולי הוא החליט באמת להשלים איתך. ואתה רואה שהוא כתב לכבוד הרב הגאון, תכוון להשלים, רק קרה טעות, אולי קרה. אמר לו, כבוד הרב, אחד ששונא, לא נראה לי שכל כך קורה טעויות. אמר לו, אופן לו, למה? כתוב ובדן את כל האדם לקו זכות. טוב, תזכירו לי עוד מעט לחזור בחזרה לשאלה, למה קו זכות ולא זה, נכנסתי, שכחתי, עוד שנייה, נזכור. הכל פנים אומר, שאלו אותה, רפלמן אמר לו, תדון אותו לקו זכות. אומר, אותו יום עצמו הרפלמן, היה לו חבר טוב ידיד נפשו, שהלך לו מכתב, בלי, שלחתו רק את ההזמנה, בלי הזמנה. את המכתב ריק בלי הזמנה. אמר לו, אני חבר טוב ידיד נפשי. אתה חושב שבאמת הוא זה? יראה לו את המכתב, אמר לו, אתה רואה? מהשמיים גלגלו שאני אוכל להוכיח לך שתדון את השני לקו זכות. נחזור עכשיו בחזרה למה הוא קו זכות ולא קו חובה. יש אדם שיש לו נעליים. רוצה להכניס את הרגל בתוך הנעליים. לא נכנס, הלאה, לא נכנס ברגל. מה, יש כזה קו כזה... דוחקים ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, עד שבסוף איכשהו נכנס הרגל. אומר ככה, לדון את השני לקו זכות, תחפש ימינה, שמאלה, קדימה, אחורה, עד שבסוף תמצא. לכן אומרים לזה קו זכות, כמו הקו של הרגל, דוחפים עד שמכניסים, ככה תחפש
זה, לכן אומר שהשם ברא, השם ברא בבן אדם ארמומיות. למה השם ברא ארמומיות אצל בן אדם? אז השם עשה את הבן אדם ישר, למה ארמומיות? כדי לדעת לחפש מתחת לאדמה איך לדון את השני לקו זכות. זה... איך, איך? הנחש, יפה, לפעמים צריכים להיות גם... אחרי השם ברא את הנחש. עוד פירוש, למה קוראים לזה קו זכות? יש אדם שראשי תיבות שבת, מה ראשי תיבות שבת? יש הרבה ראשי תיבות. ראשי תיבות אחד, שתי ביצים, תאכל, יש לנו שלוש, יש לנו שש, שמונה, 12, אפשר להגיד הרבה, 80, 70, 60, 30, יש הרבה ראשי תיבות. הכל פנים... ראשי תיבות שבת, שבת, יפה. ראשי תיבות שינה בשבת תענוג, אבל יש גם עוד ראשי תיבות שינון בשבת תענוג, שינון זה ללמוד. הכל פנים, אותו אחד רוצה לאכול ביצים בשבת, אז, אבל הביצה נמצאת למטה, מה הוא עושה? מביא את הקו שלו, מחפש ימינה, שמאל, עד שבסוף הוא מוצא את הביצה. הוא אומר ככה גם כן, ודנת כל שני קו זכות, תסתכל את הכל, הכל, תחפש ימינה, עד שתמצא בסוף קו זכות. עוד פירוש, למה הוא קו זכות ולא מזלג? אומר מזלג, אדם רוצה לתפוס בשר לדוגמה, מביא מזלג, הוא לא מעלה איתו לא תפוח אדמה ולא שאר דברים. רק בשר. רק בשר. אבל אם תביא קו, אתה לא תעלה רק את הבשר, אתה מעלה כל מה שמסביב. אומר ודן תשני לקרוא קו זכות, אל תסתכל עליו, עכשיו אתה רואה אותו שהוא עשה איזה מעשה לא טוב, אתה דן אותו. חכה, תראה כל מה שעבר עליו כל היום, תראה מה עבר עליו. לפעמים אדם מסתכל על השני, מסתכל עליו בעין עקומה, תתפוס אותו, תשאל אותו, מה עבר עליך במשך כל היום? תדון, תראה, תגיד, אם אני הייתי במצב שלו, הייתי מתנהג גם ככה, אפילו יותר גרוע. אז מה אתה דנת לקו חובה? זה נקרא, קו זכות, תראה כל מה שהיה איתו מסביבו מסביב היום, אז אתה יכול לדון אותו. אם לא, אדם לא יכול לדון. יש משנה פרקי אבות, כתוב, ודן את כל אדם לקו זכות, לא משנה, כתוב, אל תדון את חברך, אז כתב שם אחד מאדמו"רי גור בצד, נכתב בצידו, ולעולם לא תגיע למקומו. מה הכוונה? אף פעם אתה לא יכול לדעת כל מה שעבר עליו במשך כל החיים שלו, עם כל הדברים, עם כל העניינים, אז תוכל לדון לקרב זכות. נספר סיפור בעניין של שלום בית, יש רב חשוב, קוראים לו בשמחה כהן. הוא סיפר את הסיפור הזה, אני מאוד מאוד נהניתי מהסיפור הזה, וזה כדאי שכל אחד יהיה לו בכיס את הסיפור הזה. בשמחה כהן מספר סיפור שהוא עוסק הרבה בשלום בית, אומר שהסיפור היה בדידיה ועובדה. אז הוא אומר סיפור כזה, היה בעל, התחתן, ותמיד לימדו אותו שלום בית, שלום בית, קודם הכל, שלום בית. אז הוא החליט לשים קופה, ותוך הקופה לשים כל פעם כסף. הוא לא היה עשיר גדול, הוא לא היה בן אדם רגיל, אבל כל פעם יעשה חיסכון, ואחר כך יקנה לאיזה בגד לאשתו. שם שקל, שתיים, שלוש, אסף לאט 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 לאט, עד שיצא לו סכום מכובד, הלך, קנה בגד לאשתו, בא לתת את הבגד לאשתו. אומר לאשתו, הנה הבגד, הבאתי לך בגד. אשתו לא אומרת לו לא תודה, ולא רבה, ולא תזכה למצוות לו כלום. אשתו אומרת לו, זה שמוכר בגדים, בגדים של נשים, סגר את הבסטה, גמר את כל הסחורה, נשאר לו בגד האחרון, כבר נמאס לו לעמוד בשוק, מה יעשה? אז הוא ראה אותך, עברת שמה, אמר, אין לו מה לעשות עם הבגד, דחף את הבגד לך מתנה. עכשיו אתה גבר, מה אתה תלבש סמלה של אישה, אתה לא מתאים. אז אתה, אין לך מה לעשות, דחפת את זה לאשתך, וזהו. ולא תודה, לא רבה, איפה אשתו לא ראה שכל יום שם כסף בצד בשביל המטרה הזאת? לא תודה, לא רבה. הוא כבר התחיל, כן, התחיל העצבים שלו לעלות. אבל לימדו אותו שלום בית, שלום בית, שלום בית, קדוש, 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 שתק, לא אמר כלום. טוב, הגיע פעם אחר כך, כמה שהתרגז פעם ראשונה ולא אמר כלום, פעם הוא היה בן אדם, אמר פעם השנייה, נעשה ניסוי שני. עוד פעם שם קופה, שם עוד פעם כסף, לאט, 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 אמר, הפעם אני אקנה איזה תכשיט לאשתו. שם את הכסף לאט, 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 נהיה לו סכום מכובד, הולך לתכשיטים, קנה תכשיט מיוחד לאשתו ושווה הרבה כסף, מביא לאשתו את התכשיט, התקליט חוזר על עצמו עוד פעם אותו דבר. זה שמוכר תכשיטים, נשאר לו תכשיט האחרון, ואתה גבר לא לובש תכשיטים, אין לך מה לעשות, דחפת את זה לי, עוד פעם, זה כבר תפס לו נורה אדומה, שחורה, כתומה, ירוקה,
אבל יש מחוקת בגמרא חזקה אם זה פעמיים או שלוש, אמר למען השלום בית, בואו נשתוק גם פעם שנייה. פעם השלישי, שם עוד פעם כסף, אמר הפעם אני אקנה איזה סיר גדול, סיר מיוחד בשביל, בשביל, בשביל האישה, איזה... ו... כן, בשל טוב וזה, הלך, שם כסף לאט לאט בצד, נהיה לו ברוך השם כסף, נהיה לו זה, הלך, קנה את הסיר, מביא לאשתו, הפעם זה כבר גורלי. עובר אותו שטויות, חוזר על עצמו פעם שלישי, זה שמוכר סירים, היה לו מיותר, הוא כבר התרגז. הוא, לפני שהוא, אבל הוא לא צעק, הוא לא השתולל, דבר ראשון אמר, אני אלך לרב. הלך לרב שמחה כהן, אמר לו, כבוד הרב, תראה, כזאת אישה מג'נונית, מה השטויות האלה, מה הדברים האלה? דוחפים תכשיטים? הנה, יש לנו פה את הרב, מישהו דחף לך תכשיט פעם, דחף לך בגד, מה השטויות האלה? שלוש פעמים דחפו, מי דוחף? מה דוחף? איזה שטויות? הרב אמר לו, תשמע, יש לנו בהלכות, אסור לשמוע צד אחד, חייבים לשמוע שתי צדדים. אתה אמרת את הצד שלך, עכשיו תקרא לרבנית, נראה מה היא אומרת. קרא לאשתו, אמר, מה את אומרת? אומרת, כבוד הרב, אני יודעת שלא דחפו לו תכשיטים, ולא דחפו לו בגדים, ולא סירים, אבל רציתי לשמוע מילה אחת, שיגיד, קניתי את זה מיוחד בשבילך. זה מה שרציתי לשמוע. אומר, זה היא לא אמרה, אז חסר במתנה. אומר שאדם נותן מתנה לאשתו, שידע תמיד, לא העיקר זה המתנה, העיקר זה המכתב מתחת למתנה. איך שהוא נותן את זה, תלוי אם, איך אתה נותן את זה. אז זה כלל ברזל, אדם נותן, שידע לתת את זה עם... בעין יפה, ויתן את זה עם שיחה וחיוך. אני זוכר שאני הייתי ילד, מישהו נתן לי, עד היום אני זוכר את זה, הייתי ילד, מישהו נתן לי 10 אגורות, בפורים, 10 אגורות, אני עד היום זוכר את זה כי הוא נתן את זה עם חיוך. אז מה יצא? אדם זוכר שהוא נותן משהו עם שמחה, נותן עם זה זה, אדם זוכר. יש מילה, יש המילה דאגה. איך כותבים דאגה? ד' איזה עוד חסר במילה דאגה? ב' ב' זה ביטחון. אומר אדם שיש לו ביטחון אין לו דאגה. אז האדם צריך תמיד לזכור את הביטחון. מי שבוטח בהשם תפחד מאחד ואל תפחד מאף אחד. הגיע, הגיע הרב? כן. חזק וברוך, הכל זה של כוח. הכל זה של כוח. הגדיל טוב להגיד. של כוח. כמה כולם? חזק וברוך. ערב טוב ומבורך. כן. לא נשמעת שמואל בן גואה. ציון בן סוליקה. וכל נשמות מתי ישראל. כתוב. רבי יהודה. רבי יהודה דואג לכולם. תודה רבה רבי יהודה. זה הדדי. אתה הכי מעניין שאתה נותן לזכויות לאחרים לתת את השם מזכה אותנו. כתוב, והיה עקב תשמעון, אומרים המפרשים, והיה איך אדם יכול להיות בשמחה, בחינת עקב, שאדם בענווה, כל הזמן בענווה תמיד שמח. כמו שכתוב, אמן אני לי, מי לי, מי לי, ראשי תיבות, ישמח לב, מבקשי השם. אמן אני לי, בענווה, מי לי, ישמח מבקשי השם. יש פסוק, ויודע יגיד לנו איפה, ויוספו ענבים בהשם, שמחה. ישעיה, לא פורט יוסף, זה כמו קונקדנציה, מה שצריך יש לנו פה מוכן. אבל בן פורט יוסף, ויוספו, ישעיה, אני חושב פרק סמכבם, אומר ויוספו ענבים בהשם, שמחה. אומר כמה שהאדם ענב, ככה יותר מתווסף לו שמחה. זה והיה עקב, כותב, אמן, כותב בספר בית אהרון, אומר, חזק וברוך בשמעון מחילה, חזק וברוך. נשמעת ציון בן ציון בן סוליקה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. אז אומר והיה עקב, זה אמרנו, אם אין אני לי מי לי. אומר בספר בית אהרון, כעס בא מעצבות, עצבות בא מגאווה.
זה חסר לי, זה חסר לי. אבל אדם מרגיש את עצמו כמי שאינו, מי ששם עצמו כשיריים, לשער עמו, הגמרא אומרת במגילה, לא חסר כלום, כמו שאומרים, ודורשי השם לא יחסרו כל טוב. למה לא חסר להם? כי הכל טוב אצלם. כמה שאדם יותר דורש את השם, הכל טוב אצלו. כמו שהגמרא אומרת במסכת ברכות, צדיק ורע לו, צדיק שאינו גמור. כי לצדיק הגמור הכל טוב לו, אין אצלו דבר שרע. תמיד הוא רואה את הכל רק בטוב. אז זה אומר, והיה, אדם רוצה להגיע לשמחה, עקב, עוד דבר, עקב בגימטריה, אמונה, ביטחון. אדם רוצה להגיע לשמחה בחיים, איך אפשר להגיע לשמחה? על ידי האמונה. כשאדם יש לו אמונה, זוכה לשמחה. כמו שכתוב, תשורי מראש אמנה. אדם רוצה לשיר ולשמוח כמה שיש לו יותר אמנה. וזה אמרו, ויאמינו בהשם ובמשה עבדו. מה כתוב אחר כך? אז ישיר. אדם רוצה להגיע לשירה כמה שיש לו יותר אמונה. כמו שכתוב, וזה גם יגיד לנו רבי יהודה, יש פסוק, ויאמינו בשם ישיר. אלו, יש איזה, כן, נכון, כן, זה בשמות התבר, אבל יש פסוף, ויאמינו בהשם ישירו תהילתו. זה יכול להיות אולי כשהיה, אולי. אז אומר, ויאמינו בהשם וישירו תהילתו, מה רואים? כמה שאדם יש לו יותר אמונה בהשם, יותר הוא שר שירה לקדוש ברוך הוא. אז רואים שאמונה ושמחה הולך ביחד. אי אפשר שיהיה לאדם שמחת חיים אם אין לו אמונה. כמה שהאמונה חזק אצל האדם, ככה יש לו יותר שמחה. זה אמרנו, והיה עקב, עקב בגימטריה, אמונה, ביטחון. כשיש לאדם את הביטחון בקדוש ברוך הוא, אומר חובת הלבבות, מנוחת נפש הבוטח. מה זה מנוחת נפש הבוטח? כי הבוטח באלוקים נפשו במנוחה. לכן אמרנו, יישוב דעת. אדם רוצה יישוב דעת, יישוב ראשי תיבות, ויבטחו בך יודע שמך. כשיש לאדם את הביטחון בקדוש ברוך הוא, יש לו מנוחת הנפש, רגוע, הוא לא בבעלה. כמו שאומר רבנו הפלא יועץ בכמה מקומות, אומר, הרחמן יצילנו מפיזור הנפש. יש פסוק, איפה יש פסוק רבי יהודה? מיהרו בנייך מהרסייך ומחריבייך. או גם בישעיה, יש לנו פה יום ישעיה בפה. מיהרו בנייך. מישעיה, חזק וברוך. אז אומר, איך? או, הפטרת השבת, כן. מיהרו בנייך, נו, מיהרו בנייך, מהרסייך ומחבך מרצה. אומר מורנו רבי אהרון זכאי, שבריאו שיבת אור יום טוב, בספר על ההפטרות, אור יום טוב, יש ספר תורת הפרשה על ההפטרות חלק וב, הוא מביא לפרש, מיהרו, המהירות זה עושה שמהרסייך ומחווייך ומחצהו. יכול להביא לבן אדם שהוא לא יכול להתבונן, כן, מחילה. ופירשתי את הפסוק הזה על ישו שהיה תלמידו של רבי יוחנן בן פחיה. והרסייך, הנה, ישו, תראה מה יצא. וזה הצנזורה, רבי יהודה, זה הצנזורה בסנהדרין ממחת. שם יש את כל הסוגיה, בצנזורה. כן, בסנהדרין ממחת. כן, אבל זה יש בצנזורה של השעס, אז תראו בסנדרין הנחת. על כל פנים, נחזור לעניין שהיינו. מה אמרנו? מיהרו, מיהרו בנייך. אדם עושה הכל במהירות, מהרסר אנחנו מחיצו. כמו שכותב בספר אבן שתייה, כותב, יש פסוק, מחץ מותניים, כמה, ואדם רוצה למחוץ את אלה שקמים עלינו, מי קם עלינו? היצר הרע, על ידי מותניים מתינות. מתון מתון דלת מאוד זוד שוויה. שאלו את רבנו החפץ חיים זכותי הגן עלינו, מצד אחד אנחנו יודעים שאדם צריך להיות זריז בעבודת השם, אש להבות, כמו שכתוב אצל אברהם, ואל הבקר רץ אברהם, אומר המדרש, צדיקים כל מעשיהם בזריזות. הגמרא אומרת בכמה מקומות, בברכות, בשבת, בביצה ועוד, כהנים זריזים הם. מה הכוונה? לא בא לידי טומאה. זר זהב סביב, אומר רבנו, הבן איש חי, גאון לזון הבן איש חי, מה זה זר זהב סביב? הזריזות של האדם, זה ההתרה שלו, זה הכתר שלו. מצד אחד, אדם צריך להיות זריז בעבודת השם. מצד שני, אדם צריך להיות מתון, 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 דלת מאוד זו שוויה. אדם צריך להיות מתון, מסיק ומתון, מתון ומסיק, להיות עם יישוב דעת. אז איך זה הולך ביחד? אמר הרב, רבנו החפץ חיים, יסוד גדול. לפני שאדם החליט לעשות את הדבר,
צריך להיות בשבע בדיקות וחקירות. מתון, מתון, מתון. כמו שכתוב, הגמרא אומרת בגיטין. הבו מתונים בדין. ודבר פלא רבי יהודה גילה לנו. הרי כתוב מתונים בדין. אדם יגיד מה וכי אני דיין, מה קשור אליי? כתוב שאדם צריך להיות דיין על עצמו. האדם צריך לדון את עצמו, עשיתי כהוגן או לא. אז הבו מתונים בדין שאדם ידון את עצמו במתינות. חזק וברוך. כן? שאותם דיינים שיושבים בדין יורידו את שיקול דעתם לאזור המותניים. ואט אט יעלו מעלה מעלה ואז יחרטו מחפש. וואו, וואי, וואי. זה אש להבות. זה דבר פלא רבי יהודה. למה? שלפעמים המהירות של האדם מבלבל אותו, אבל שהוא במותניים... עוסק לא לעניין. פלא פלאות. צברו, כן, בסנהדרין דף זין, נכון, גם בשבת יוד, גם גמר בשבת יוד, כאילו גיהנום מתחת ירקותיו, דבר פלא, כן, גמר בסנהדרין דף זין, כן, יפה מאוד, הביא מתונים בדין, חזק וברוך. אז אמר רבנו, נחזור רבי יהודה מה שאמר חפץ חיים הקדוש, אמר לפני שאדם מחליט דבר לעשות, מה צריך לעשות? לחשוב את זה בשבע בדיקות וחקירות. לדון מה יצא לו מזה, כמו שהגמרא אומרת בגיטין ונזיין, אשרי האדם מפחד תמיד, אומר רש"י, שדואג מה יצא מהמעשה הזה, מפחד תמיד, ועל ידי זה אדם מתון ועושה בדיוק מה שצריך. אבל אחרי שהחליט לעשות את הפעולה, זריזות הכי גדולה בעולם, כמו שכתוב, יש בהקדמות, בני אשכנז אומרים בשבועות, לכל אתר דמשתלחין זריזין באשותה, עם אש, להיות זריז כמו אש להבה בעבודת השם. אז זה העניין. כשהאדם מתון, אז על ידי זה הוא זוכה לסייעתא דשמיא. אז נחזור לעניין. אמרנו, והיה עקב. כמה שהאדם יותר חי באמונה וביטחון, ככה האדם יש לו יותר שמחה, יותר רוגע. האדם יודע שהקדוש ברוך הוא מנהל אותו. לא חסר לנו שום דבר. השם אלוקיך עמך, לא חסר את הדבר. אז זה העניין, לזכות לשמחה. עוד דבר. כתוב, והיה עקב תשמעון. אומרים בעלי המוסר, עקב רומז על עקבתא דמשיחא, אחרית הימים. שבאחרית הימים אנחנו באים לבתי כנסיות, בתי מדרשות, מניחים תפילין, שומרים שבת, מקיימים תורה ומצוות, זה שמחה גדולה בכל העולמות. שבמצב שלנו, בניסיונות של הדורות שלנו, אנחנו עדיין מתחזקים, גורם שמחה בכל העולמות. ובאמת, זה לא רק במצב הכללי בדורות, אלא אצל האדם בעצמו, שאדם מרגיש עקב, מרגיש הכוונה חשכות, עקב זה רומז על, בחינה של סוף, של נמיכות, בחינה של נמיכות. האדם מרגיש נמיכות, מרגיש חשכויות, ובכל זאת הוא מתחזק בעבודת השם, יש פסוק. איך אנחנו אומרים, הרבי בן דנן, זה גם בהפטרה שלנו, כתוב, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת, לכתך אחריי במדבר, כותב בספר... הירמיה, חזק וברוך רבי יהודה, אומר לנו, אומר בספר בית אהרון, דף קוף למדבר, זכרתי לחסד נעורייך, עיקר אני זוכר לאדם חסד, לכתך אחריי במדבר, כשקשה לו, מדבר רומז על חושך, ש... לא בארץ לא זרועה, לא רואה כלום, לא מרגיש כלום, אחריי, בחינה, רבי אליהו, מה זה אחריי? רבי אליהו, נכון? רבי יוסף, יוסף השם עליכם, חם יוסף, כל מי שעות לבכם לטובה, אומר חם יוסף, לכתך אחריי במדבר, בחינת אחוריים, שאדם לא רואה את הישועה, ובכל זאת הוא מתחזק, לכתך אחריי, זה זכרתי לך, ואני נצטט את הלשון בעזרת השם, אומר, וזה חשוב וחביב ויקר אצל הקדוש ברוך הוא, יותר מהכל, יותר מהכל, בזה מפרשים, ואתה קום בעוד לילה, כשאדם קם, כשחשוך לו, מבחינת עקב, נמוך לו, והוא לא מרגיש את האור, והוא קם ומתחזק, ותיתן טרף לביתה, חוק לנערותי, הגמרא אומרת, מסכת ביצה דף ט"ז, חוק לשנת דמזונה, שמביא פרנסה, שפע, פרנסה גימטריה נשמה, ברוחניות ובגשמיות, וזה והיה עקב תשמעון, כשהאדם שומע לקדוש ברוך הוא, כשנמוך לו, כשקשה לו, כשאין לו טעם ואור, ובכל זאת, כמו שאומר רבי יבי מאוסטרה, בפירוש שלו על התורה, כותב, היה מגדולי עולם לפני 300 שנה, בזמן הבעל שם טוב הקדוש, יש בנוסף שנקרא רב יבי, זה ראשי תיבות רבי יעקב יוסף בן מאוסטריה.
הוא מביא, יש גמרא בעירובין דף י"ח, הגמרא אומרת, כל בית שלא נשמעים ממנו דברי תורה בלילה, כתוב לשון מאוד מאוד נוראה. הוא אומר, כל בית, בית זה הגוף של האדם, כמו שהגמרא אומרת ברכות ממגימל, אוי לו לבית שהלפת עוברת בתוכו. אז מה, מדובר על קירו הבית? מה הבעיה להכניס לפת? הכוונה בית, אומר רש"י, קרס, הגוף, שאם אוכל לפת, אז באופן מסוים זה יכול להפריע. אז אומר, בית נקרא הגוף, וגם רבנו אור החיים הקדוש אומר, גופו של האדם נקרא בית. אז אומר, בית, אם אדם לא, שלא נשמע בו דברי תורה בלילה, כשקשה לו, כשחושך, הוא לא מתאמץ בעבודת השם, לא נשמע בו דברי תורה, אין לזה קיום. סופו מה שכתוב. אבל כשאדם מידה טובה מרובה, כשאדם מתחזק, גם כשקשה לו, גם כשאין לו טעם, גם כשאין לו אור, אז מידה טובה מרובה עושה שפע גדול מאוד בכל העולמות, והאדם מביא לעצמו הרבה שמחה, גורם שמחה גדולה בשמיים. זה והיה עקב תשמעון. עוד דבר אפשר להגיד בעזרת השם, והיה עקב, עקב ראשי תיבות, קדש עצמך במותר. אם אדם רוצה להגיע לשמחה, כמה שהאדם מונע מעצמו, כתוב אם יש דין למטה אין דין למעלה. אם אדם בעצמו משתדל מה שהוא יכול להוסיף בעבודת שמיים, מביא לאדם הרבה שמחה. איפה אנחנו רואים את זה עוד בפרשה? כתוב ואכלת ואכלת ושבעת וברכת את השם. כן? מכאן לומדים ברכת המזון. הגמרא בברכות דווקא פעמוד שני אומרת, שאלו, אמר דרש רבי אבירה, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא. כתוב בתורה, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. ומה כתוב? יישא השם פניו אליך. איך אתה נושא פנים לישראל? הרי כתוב אשר לא יישא פנים. אומר להם הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, איך לא יישא פנים לישראל? שאני אמרת להם, ואכלת ושבעת, או חזק וברוך אבדה, והם מדקדקים על עצמם, עד כזית, מה זה עד כזית כבצה? מחלוקת רבי יהודה ורבי מאיר, גם בברכות ממתת, עד איפה חוזר, האם כזית או כבצה לשיעור ברכת המזון. מדקדקים על עצמם עד כזית, עד כבצה. מה רואים מפה? איך? או, דבר פלא, איך השם הפרטי? איך השם הפרטי? נתנאל, אה, נגע ממש, אומרים שאלת חכם, חצי תשובה. חכם נתנאל בשאלה שלו נגע ביסוד הדברים של התירוץ. זה יסוד, נסביר בעזרת השם. היסוד של הדברים הם שהקדוש ברוך הוא אומר, כשיהודי יכול לאכול טואנס לסובה נפשו, יכול לאכול טואנס חופשי, והוא לא, הוא מדקדק על עצמו, מונע מעצמו, כזה התקבצה, זה מעורר עליו נשיאת פנים, חן וחסד מהקדוש ברוך הוא. איפה רואים את היסוד הזה? מצאנו בסייעתא דשמיא, הרשב"א בתשובה, חלק א' סימן א', שואל כזה שאלה. מדוע לא אומרים, ואני תפילתי לך השם את רצון, במנחה ביום טוב? רק במנחה של שבת, כן. פלפלות, פלפלות, אומר, היו אנשים אוכלים חצי כיכר כיכר, אלה שאכלו חצי כיכר, זימון, כן, ויש כאן אנחנו כיכר שלם, שכחו מהזימון, שמשמו. אז נחזור לעניין, הרשב"א שואל בחלק ה' סימן א', למה לא אומרים ואני, חזק וברוך, למה לא אומרים ואני תפילתי במנחה של יום טוב, רק במנחה של שבת? רבנו הרשב"א מתרץ שתי תירוצים, נגיד את התירוץ הראשון, אומר דבר יסוד עצום שזה לכאורה כתוב כאן, מה שאמרנו בנשיאת פנים. אומר, ידוע, יש פסוק, אך אשר יאכל לכל נפש, הוא לבדו יעשה לכם ביום טוב. הגמרא אומרת במסכת מגילת אב זין, בביצה ועוד, אין בין שבת ליום טוב, אלא מלאכת אוכל נפש, מלבד, נחלק רבי יהודה וחכמים, האם גם מכשירי אוכל נפש בכלל האיסור, או לא, אבל אוכל נפש מותר. אומר רבינו הרשב"א, למה לא אומרים ואני תפילתי במנחה ביום טוב? יכול להיות, אדם מגיע פה למוסיוף להתפלל מנחה ביום טוב, ובאו לו אורחים, הגמרא בפסחים מ"ו אומרת, הועילו מקלעי לאורחים, יכול לעמוד כל היום במטבח.
לבשל אסדו, לבשל קובה, לעשות אוכל טוב. כל היום מגיע למנחה עייף, בא אחרי 6 שעות, היה לו, הגיע לאורחים, לא תכנן. היה כל היום במטבח ומותר לו. אפילו יש דעה, מותר אפילו עם הקלף ביום טוב. אם מתבורר בכלי או לא, יש חוט שני כותב, שיש כאלה מתירים אפילו שאין בורר ביום טוב בביצה י' ד', אפילו יעשה במקלף, במקלף רגיל, יכול להכין לצורך אוכל נפש. יכול כל היום לעבוד במטבח רגוע. מגיע למנחה, מתוך תרדה, הכין את עצמו. בשבת אסור כלום לעשות, מנוחה טוטלית. אומר הרשב"א, שהאדם עוזב את המנוחה שלו, יכול לשבת טואנס בבית עם המזגן, עם לנוח ככה, ועוזב את המנוחה שלו ובא לבית הכנסת, פועל את רצון בשמיים מידה כנגד מידה. כמו שהוא עזב את המנוחה שלו, ובא לתרוח לכבוד השם לתפילה, לבית המקדש מעט, לבית הכנסת, גורם שיתעורר את רצון לשמוע תפילתו. לכאורה זה כתוב כאן. על ידי שהאדם, חם נתנאל, כבודו שומע, על ידי שהאדם מוציא מעצמו, יכול לאכול ליהנות עד כדי סבייה, וכדי סבייה ידוע שהקמה זה כמו בלון גומי. שליש, יפה מאוד. עוד מעט כבודו כיוון דבר פלא מהרב בני יששכר רבי יהודה, אבל הקמה זה כמו דבר שמתנפח, אין לזה גבול. יכול להגיד בסבתא, כל אחד כדי סבייתו. והאדם מדקדק על עצמו, מונע מעצמו לכבוד השם, עד כזה הייתה תקבצה, זה נשיאת פנים. כמו שראינו אצל, שהרשב"א כותב, למה לא אומרים ואני תפילתי ביום טוב? כי האדם בשבת עוזב את המנוחה שלו. יכול להתענג, לנוח, לשמוח, אין לו שום מלאכה, אסור לעשות כלום. עוזב את המנוחה ובא לבית הכנסת, פועל את רצון ואני תפילתי לך השם, את רצון, פועל שתתקבל תפילתו. מה למדנו כאן? שכל פעם שהאדם מבטל רצונו מפני רצון השם, זוכה להארת פנים, זוכה לסייעתא דשמיא מופלאה ומופלגת. אבל רבי יהודה אמר דבר פלא, ברמב״ם כתוב, הלכות דעות, נכון, שאדם ישיר שליש, מה הטעם? שאם חס ושלום אדם יכעס, אז שלא ינזק, אז השליש שנשאר זה יהיה ריק. וזה מפרשים, יאכלו ענבים ויסבאו, כי הענב לא כועס. מה זה הענב? או צדיק אוכל לסוף הנפשו, הוא בטן רשעים, תחסר אומר במשלה, אבל למה? כי הוא רוצה, הלוואי והיה לו שתי בטן, שיכול להכניס עוד אוכל. לכן אומר, בטן רשעים, תחסר. אבל על כל פנים, מה זה לסוף הנפשו? גוי שאוכל, רק הגוף מדבר. אנחנו יודעים שיש גם את הנפש, כמו שכתוב, כי לא על הלחם לבדו, כי על כל מוצא פי השם, חי האדם. אז יש בשולחן ערוך סימן A, סימן וו מחילה, כתוב, כתוב ככה, בגמרא כתוב במסכת ברכות דף סמך עמוד שני, רופא אכול בשר ומפליא לעשות. מה זה מפליא לעשות? אז רש"י כותב ומפליא לעשות דבר פלא. יש בגוף נקבים נקבים, חלולים, חלולים, ובכל זאת הרוח לא יוצאת. רוח השם נשמת אדם, נכון? ויפח באפיו רוח חיים, נשמת חיים. אז אם אתה לוקח נוד ואתה עושה בו חור, הרוח יוצאת, נכון? פה יש נקבים נקבים, ובכל זאת הרוח נשארת, זה מפליא לעשות. אבל כותב בשולחן ערוך, מביא בפירוש דרכי משה, אני חושב שרבנו הרמ"א, מביא מה זה מפליא לעשות, שקושר רוחני בגשמי. אתן לכם דוגמה. יש מטוס, כן? אדם יגיד, הוא לא רוצה לשים דלק מטוסים. הוא מחליט שהוא שם שמן אגוזים, שמן חמניות, ישים במטוס. זה לא יזוז. אז אדם צריך להבין, נשמה שהיא בת השמיים, נשמה שנתת בי תאורה. אתה נותן לה לחם ובננה עם עגבנייה, דבר גשמי, וזה מחזיק דבר רוחני, זה פלא גדול. שקושר רוחני בגשמי, איך יכול להיות שנשמה שהיא רוחנית, אוכל גשמי מחזיק אותה? וזה מפרשים. כי לא, בשם רבנו הארי, זכותי הגן עלינו, כי לא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. זה לסוב הנפשו, שהאדם יודע את הרוחניות של המאכלים. ובאמת, זה הפרשה שלנו, קשור לזה. כתוב, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל? ממך, אומרת הגמרא מנחות נ"ג עמוד שני, אל תקרי מה
אלא 100 שהיו מתים לא עלינו בישראל, 100 נפשות. דוד המלך נאום הגבר הוא קם עול, הוא קם על, מחילה, הוא קם על שהקים לברך 100 ברכות. כותב רבנו החתם סופר, סמך מם גימטריה 100, 100 ברכות לבטל את הסמך מם, שזה עץ, הוא שטן, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות. לבטל את הסמך מם זה 100 ברכות. אז זה אמרנו, על ידי 100 ברכות נמשך לאדם קדושה גדולה. אומר רבנו כף החיים בסימן קוף סמך עד, מביא שרבנו הרי אמר שבזכות ברכות הנהנין בכוונה, אדם מפריד את הקלים מהמאכל. וכל הקדושה האדם זוכה שהמאכל יקדש אותו ולא יגשם אותו, על ידי ברכת הנהנין בכוונה. רבנו הקדוש, מרן רבי יהודה, ראש הישיבה, רבי יהודה צדקה, זכותי הגן עלינו, אמרנו את זה כמה פעמים, ונגיד את זה עוד הפעם, ששמענו ממרן זצ"ל, באלול תשנ"ב, רבנו הקדוש אמר, בישיבת פורת יוסף, מרן זצ"ל אמר ככה, כל פעם שאני אומר אנשי אמונה עבדו, אני נזכר בחכם יהודה עליו השלום. ככה שמעתי ממרן, זכותי הגן עלינו. אז ידוע שרבנו הכל יהודה, אי אפשר לתאר, זה היה ספר תורה חי, הקדושה בברכות, ידוע שבכל ט"ו בשבט, היינו רוצים לראות את זה, זכות גדול, לראות כתב, או תודה רבה, איך כתוב בגמרא בשבת, אנוכי ראשי תיבות, ענה נפשי כתיבת יהבית, כתב של הרב, שהצדיק זה עטוף, יש בזה קדושה גדולה. אז על כל פנים נחזור לעניין. כל ט"ו בשבט בישיבה ידוע שמרן רבנו הכל יהודה התקין לעשות משמר, ללמוד כל הלילה בט"ו בשבט, ואחר כך היה נותן שיחה אחרי שחרית על מעלת קדושת הברכות. היה אומר הרב, סגולה כדי לכוון בברכה, לחלק את הברכה לשלוש. ברוך אתה השם, נקודה. אלוקינו מלך העולם, נקודה. ואז על מה אדם רוצה לברך? כתוב בסימן רש וב בשולחן ערוך, האדם יחזיק את הפרי או מה שרוצה לברך בימינו ויתבונן. יהיה ספר קיצור שולחן ערוך שחיבר רבי רפאל ברוך תולדנו. ידוע שביביע עומר חלק וב סימן ממחת ממתת, מרן זצ"ל לבקשת הרב תולדנו, רבי רפאל ברוך, מבקש ממנו לכתוב הגעה והערות על הספר. אגב, יש בספר המורה, יש ספר המורה, תולדות של רב רבנן, רבינו הגדול, רבי עזרא עטיה, זכותו יגן עלינו. יש שם תמונה שרבי רפאל ברוך נפגש עם מורנו רבי עזרא, רואים מה זה אהבה בין תלמידי חכמים. זה רואים הנשמות מחוברות, רואים איך שחיבקו אחד את השני עם כזה, אי אפשר לתאר עם כזה אהבת התורה, אי אפשר לתאר הנשמות. מחוברים, אי אפשר להסביר את זה, מה זה אהבת התורה. הוא יש ספר המורה, וגם יצא ספר עכשיו על מורנו רבי עזרא, שהוציא הרב מלר, זה שחיבר ספר שי לתורה. עכשיו הוציאו מחדש עוד ספר, אני חושב זה נקרא מדרבנה דאומתה, על ספר חדש שהוציאו על מורנו רבי עזרא, זה הוציא את זה עכשיו הרב מלר, מה שאומר לכם, הוציא את זה הרב מלר, מזה שחיבר ספר שי לתורה. אז על כל פנים, בספר הקדמה לספר קיצור שולחן ערוך של רבי רפאל ברוך תולדנו, הרב יעקב הלל, ראש ישיבת אהבת שלום, יש לו הקדמה לספר. הוא מביא שם שהוא לא יכול לשכוח שפעם הוא היה אצל רבי רפאל ברוך כשהוא ברך על תפוח. הוא אמר, החזיק את זה ביד ימין ובלב מלא התרגשות. כל ברכה, הסתכל להודות לקדוש ברוך הוא על החסד. הסתכל בימינו על התפוח וברך בכזה דבקות, בכזה אהבת השם, אומר, אשרי עין ראתה אילו. הוא אומר, עבר מעל 30 שנה מאז, והוא אומר, עד היום עומד מולי הברכה שברך ברפא ברוך תולדנו. מורנו רבי אריה שכטר, שיהיה בריא, שמענו את זה ממנו לפני מעל 20 שנה, הוא סיפר שהוא היה פעם עם רבי משה יהושע לנדוי. זה היה אחד מגדולי התלמידים של רבנו מרן החזון איש. והיו צריכים לחזור, היו צריכים בחוץ לארץ לצורך רפואה משהו, וחזרו, לא מצאו בכל האזור, היה לפני הטיסה, לא יודע מה קרה שם, לא הצליחו להשיג לשתות. ורבי אריה מאוד דאג לבריאות של הרב לנדוי, שהיה צריך מצד יובש, היה צריך להחזיק שתייה איתו, והוא ממש היה בפחד ורעדה מה לעשות עם שתייה. ו...
כמה שחיפשו, לא יודע מה היה, איך זה קרה, אולי עד שעלו למטוס, עד שהתיישבו, עד שמחלקים, ממש עבר שעה, שעתיים, שלוש, לא היה בכלל שתייה. מספר רבי אריה, שהשיגו אחר כך מים, והוא כבר ספר את השניות, ספר את השניות שהרב יברך שהכל וישתה. הוא רואה שהרב מחזיק את הכוס, וככה מתנענע לאיתו, ולא שותה. אז הוא אומר לו, או, כל זה שירות עשה. אז הוא אומר, כבוד הרב, למה הרב לא שותה? הוא אמר לו, אני רוצה לפני שאני מברך להתבונן על החסד שהשם יתברך עושה איתנו. כמה היה חסר לי בלי המים? כמה להודות לקדוש ברוך הוא על המים שהוא נתן? על ידי זה אני רוצה לברך עם התבוננות. ורק אחר כך הוא ברך ושתה. וזה אמרו מברכות, בברכות מ"א אומרת, מברכותיו של אדם ניכר מעולמה. כמה שאדם יותר מברך בכוונה, זה מראה על ההכרת הטוב. כמו שהגמרא אומרת בברכות נונחת, אורח טוב מה הוא אומר? כל תרחות שתרח בעל הבית לא תרח אלא בשבילי. עכשיו יש לי פה מים, אז הקדוש ברוך הוא ברא את כל האוקיינוסים, את כל הכנרת, את הכל. למה? שיהיה לנו לשתות. היי, עוד אנשים נהנים מזה? בשמחה רבה. אבל לא ברא אלא בשבילי. כמה צריך להודות? הרב וולבה עליו השלום היה אומר תמיד, 100 ברכות זה יסוד האמונה. למה? תן דוגמה. אדם אורח אצל החבר, נתן לו, אומר, בא מחוץ לארץ, אומר לו, שבועיים אתה אורח שלי. אפילו שהוא אומר לו, תרגיש בבית, אבל בכל זאת, לפתוח מקרר בלי רשות אצל השני, אפילו אם הוא מרשה לו, זה קצת לא נעים, לא נעים לאדם, אפילו אם נותנים לו רשות. אז ברגע שאדם מברך, מה הוא מראה? אני לא הבעל הבית, אני רוצה לפתוח את המקרר, רוצה לשתות מים. מה אני צריך לברך קודם? שהכל. אני רוצה לקחת תפוח, בורא פרי העץ. זה מחדיר לנו שאנחנו לא הבעל הבית. יש לנו בעל הבית. אנחנו עבדי השם. וזה מחזק את האמונה בקדוש ברוך הוא. ובזה אמרו עוד דבר. נותן לנו 100 הזדמנויות ביום להתקרב לקדוש ברוך הוא. עוד ברכה, עוד ברכה. כל ברכה מקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. כמו שכותב בספר בית אהרון, כמה שמחה צריך להתמלא יהודי שהוא אומר, קידשנו במצוותיו. אי אפשר לתאר, הוא אומר, אפשר לצאת מהכלים מרוב שמחה. רק על המילים, קידשנו במצוותיו. ועוד דבר, האדם אומר, ברוך אתה השם, מדבר נוכח לקדוש ברוך הוא. אפשר לצאת מהכלים מזה. אפילו המלאכים יכולים להגיד רק, קדוש, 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 אחרי 3 מילים, ובאופן נסתר. באמת שאלו, למה זה מתחיל, ברוך אתה השם נוכח, אחר כך אלוקנו מלך העולם, בלשון נסתר. הברכה מסתם בלשון נסתר. אומרים כדי להביא לבן אדם אהבה ויראה ביחד. ידוע, כל מצווה שלא בתחילו ורחימו, לא פרחת לאלה, לא עולה למעלה. כמו שמספרים שהבעל שם טוב הקדוש הגיע פעם למקום, אמרו לו, מה הרב אומר פה על התורה והתפילה? הוא אומר, כל הבית פה מלא בתורה ותפילה. אז כולם נהנו מהקופלמנט. מה יתברר? הוא אומר שזה לא עולה למעלה, זה הכל נשאר פה, הכל מלא. למה? כי זה בלי אהבה ויראה מספיק. כמו שפעם אמר, היום זה ההזכרה של רבי אהרון מבעלז, זכותו יגן עלינו, רבנו אהרון קדוש השם. היה אומר, איך זה יכול להיות שצדיקים תמיד הרגישו כאילו אין להם כלום. כל הזמן בענווה, אין להם כלום. אח שלי סיפר לנו שפעם מרן זצ"ל, רבנו זצ"ל, בגיל 90, אמר לו הנהג, רבי אברהם שלומי, אמר למרן על איזה מישהו שרצה שהרב יבוא למשהו. אז הרב אמר, תנו לי ללמוד, מה אתם רוצים, שאני אצא מהארץ? ככה מרן אמר בגיל 90. אי אפשר להבין, צדיקים, כל הזמן הרגישו שאין להם כלום. אז מה הפשט? הרי הם ידעו את האמת. אלא שהם עשו את כל המצוות באהבה ויראה. אז מה קורה? הכל פורח למעלה, הרגישו שאין להם כלום. באמת הרגישו שאין כלום, הכל מיד עולה, אז הרגישו שאין כלום. אבל כמו שאומרים, סימן דלא ידע שיבוכה. הגמרא אומרת, הסתרה בלגינה קיש קיש קריה, הכוונה, איך יודעים אם החיטה, יש בה הרבה גבעולים, הרבה חיטה, הרבה תבואה, בחיטה היא מכפופה. חיטה, כשהיא עומדת ישר, זה ריק, אז הרוח מיישרת אותה. איך יודעים על החיטה אם יש בה הרבה תבואה? כשהיא כפופה.
אז זה אומרים, כמה שאדם, מקום גדלותו, שם אתה מוצא ענוותנותו. אז אומר, ראינו את הענווה אצל רבותינו הקדושים, אי אפשר להבין בכלל. אצל מרן רבנו זצ"ל, אצל רבנו האור לציון, חם בן ציון הקדוש, אצל רבנו יהודה הקדוש, רבי יוסף עדס, כל גדולי עולם, כל רבותינו, כל הצדיקים של הדור, כל צדיקי הדורות בכל הדורות, אי אפשר לתאר איזה ענווה. אי אפשר לתאר. אז אומר למה? כי זה פרח לעילה. כמה שזה עולה יותר למעלה, מרגישים שאין כלום. אז נחזור לעניין. אז אמרנו שאיפה היינו מכילה? שהבעל שם תרגיע פעם למקום. אז הוא אומר, שיהיה בברכה אהבה ויראה. מצד אחד אדם יכול להגיד ברוך אתה, זה האהבה, מביא אהבה לקדוש ברוך הוא. מצד אחד אנחנו מלוקנו מלך העולם, בלשון נסתר בורא, בלשון נסתר כדי לתת לנו גם יראה. אדם צריך שיהיה שמחתי בתוך יראתי, יראתי בתוך שמחתי. לכן מובן בזוהר הקדוש, רבנו דוד הכהן סקלי, זכותי הגן עלינו, בעל קריית חנה דוד. מובא את זה בהרבה ספרים, אבל גם שם, בספר לך דוד, בהקדמה, הוא מביא שהאהבה ויראה, בזוהר הקדוש מובא, שהאהבה ויראה, שכותבים את זה באופן מרובע, פה מילה אהבה, מתחת לזה יראה, אז יש לך יראה ואהבה באלכסון. יראה ואהבה. זה הסוד של בדחילו ורחימו, ורחימו ודחילו, שזה הולך ביחד. כמה שיש לאדם אהבת השם, זה מביא אותו ליראת השם. כמה שיש לאדם יראת השם, זה מביא לו אהבת השם. אדם זוכה בזכות זה לאהבת השם. אז לכן לתת לנו את שתי המתנות, גם אהבה וגם יראה, מתחיל בלשון נוכח, שאדם יעורר אהבת השם. זה ממשיך בלשון נסתר, שאדם צריך לדעת גם כן, שאדם צריך שיהיה לו יראה מהקדוש ברוך הוא. כמו שכותב, בספר בית אהרון כותב, ככה, אהבה, יראה בלי אהבה אינו שלמות. זה עוד לא שלמות בעבודת השם. אהבה בלי יראה אינו כלום. מה הכוונה? שאדם צריך לדעת שאהבה ויראה צריך ללכת ביחד. אז כמה... אבל יש יראת הרוממות, בגין דיורה ושליט וקולה כמה כלא. אז לכן בברכות, כתוב ברמב״ם, מוכח מהרמב״ם, שאדם צריך לספור את המאה ברכות, לא רק לברך, אלא לספור את המאה ברכות. אגב, לשון מרן בשולחן ערוך, כתוב, חייב אדם לברך כל יום 100 ברכות, לפחות. יכול להוסיף, מפה רוצים להוכיח, שדבר שיש בו מספר, לא גורע אם אתה מוסיף עליו. דוגמה, אדם רוצה בחנוכה, להדליק ביום הראשון שתי נרות, או בנרות שבת, כנגד זכור ושמור, אנחנו מדליקים הרבה נרות. אז רבי שלמה קלוגר דן בזה, רצו להביא ראייה מכאן, גם בשו"ת משנה שכיר מביא את זה, הנה, יש לך מספר 100, וכתוב לפחות, לא גרע אם מוסיף. אבל יש חילקו, חילוק פשוט, למה אפשר לחלק? רבי שלמה קלוגר כותב שהחילוק לכאורה ברור, שמה? פה בחנוכה אתה צריך לעשות את זה כנגד הימים, או לפי מנהג בני אשכנז, לפי בני הבית. אז אם אתה מוסיף, אז סתרת את המניין. פה יש עניין לברך. מינימום זה 100 ברכות, מה שתקנו כנגד. אם אדם רוצה להוסיף ברכות, לא גרע, זה לא מפריע, לא סותר את המניין. אז ידוע שרבנו זצ"ל מרן, גם כן היה נוהג לספור את הברכות. והיה כל שבת מברך גם, כמו שהוא פוסק בחזון עובדיה ברכות, שלברך הנותן ריח טוב בפירות הלימון. היה מברך הנותן ריח טוב בפירות, עצה, יסבה ומינה, 4 ברכות. לפני התפילה, אחרי התפילה. בסעודה, כתוב בסימן רשי"ז, כתוב, נכנס ויוצא, נכנס ויוצא. אם היה היסח דעת, יכול כל פעם לחזור ולברך. והיה סופר כמה ברכות הוא מחזיק. עד כדי כך, מה זה העניין של לספור. ולכן, הרב זצ"ל היה נוהג, היה לו מנהג, כל שבת היה עולה מפטיר דווקא. למה? שאחרי ההפטרה אומרים 7 ברכות, מקדש שבת, מגן דוד, כן על התורה. אז הוא רצה להרוויח עוד 7 ברכות, היה כל שבוע עולה דווקא למפטיר. וגם הרב מבריסק עליו השלום, גם היה נוהג ככה, לעלות בשבת, כי בשבת חסר לנו, לפי החשבון יש רק 82. אז מרן תמיד היה אומר בשם רבי שלמה קלוגר, כתוב ככה, הגמרא אומרת במסכת חולין דף פז, כל ברכה כמה זה? 10 זהובים, נכון? עכשיו,
אדם מברך 100 ברכות, כמה זה? 1,000 זהובים. זה אומר ככה, האלף לך שלמה. אדם מברך 100 ברכות, כפול 10, כמה יש לו? 1,000. אבל בשבת חסר לנו 20 ברכות. 20 כפול 10, כמה זה? 200. ו-200 לנותרים את פריות. זה צריך להשלים את זה. הגמרא אומרת, בשבת להשלים באפר מסכה ומגדה. אדם צריך להשלים את זה בפירות. על ידי שישלים בפירות, יגיע ל-100 ברכות. 200 לנותרים את פריות. אבל יש שאמרו עוד, ביום כיפור, בכיפורים שאין לנו, אסור לאכול ולשתות, מתי נותרים את פריו? כתוב בגמרא בבא בתרא, מי זה נקרא נותרי העיר? תלמידי חכמים, מי שבא ללמוד תורה, הוא נקרא נותרי העיר, זה השומרי העיר שלנו, אלה שבאים ללמוד תורה. אז אומר, מתי נותרים את פריו? לשמוע ברכו, נותן התורה, הברכות של העלייה לתורה, שעולים לתורה, אדם מכוון לשמוע מילה במילה, מתי לנותרים את פריו? לנותרים אמרנו, מי זה הנותרים? זה הלומדי תורה. אלה שמברכים על התורה, באים ללמוד תורה. אז זה לנותרים את פריו, שלשמוע את הפרי, מה זה הפרי? זה הברכה שהם עושים על התורה. על ידי זה יכול להשלים. אבל כשאמרנו את זה, שהתלמידי חכמים שומרים, כתוב בגמרא בתענית, הגמרא אומרת, מי ט"ו באב והלאה, מאן דיוסיף יוסף. מי ש... מוסיף בלימוד התורה, מוסיפים לו מרבה תורה מרבה חיים, זוכה שמוסיפים לו אריכות ימים. כתוב שעכשיו זה זמן להוסיף בתורה, ומה הגמרא אומרת שמה בתענית? שזה תשש כוחה של חמה, וקראו אותו יום תבר מגל, שכבר לא קצרו, לא קרתו עצים למערכה. אז היה אומר הגאון הקדוש רבי פנחס הירשפרונג, הרב של מונטריאל, כל התורה כולה באותיותיה בעל פה, קודש קודשים, רבי פנחס הירשפרונג. יש איזה סיפור מאוד מעניין עם מרן זצ"ל, עם חכם אברהם רפול, יש שמספרים, פעם דיברו ביניהם בקשר לרבי פנחס הירשפרונג, ככה אני שמעתי שמוע. רבי פנחס הירשפרונג, זכותי הגן עלינו, היה גאון וקדוש, היה מתלמידיו של מרן שפירא מלובלין, מתלמידי יחל, הוא עם הרב ווזנר, הרב קרייזוירט, זכותי הגן עלינו, היו עריות ממש, קדושי עליון. אז הוא מביא שהוא שמע ממרן שפירא מלובלין, זכותי הגן עלינו, אומר, אם אנחנו מוסיפים בתורה מ-15 באב והלאה, מאן דמוסיף, מוסיפים בתורה, יום תבר מגל, שוברים את כל החרב של אומות העולם, כמו שכתוב, הכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו, בזמן שכל יעקב בתי כנסיות, בתי מדרשות, אין הידיים ידי עשיו, אומר, מאן דמוסיף, כשאנחנו מוסיפים בתורה בימים האלו, דבר מגל, שובר את החרב של אומות העולם. אז זה רואים את האחריות שלנו. או במזמרות, שזה איך הוא מזמר את הקוצים. כמה שאנחנו מוסיפים בתורה, כמו שהגמרא אומרת, מגילה דבה, פסחים מבית ועוד, הם מלאה החרבה. ירושלים ורומי, אמר לך אדם קיימים שתיהם, אל תאמין. חרבו שתיהם, אל תאמין. קיים ירושלים, נחרב רומי, תאמין. חס ושלום הפוך, תאמין. איך? או, מה רואים מפה? שזה לא הולך ביחד. לא נתמלה ירושלים, אלא מחורבנה של צור. אז זה רואים שזה לא הולך ביחד. כמה שאנחנו נרבה בתורה, כמו שכתוב, תולעת יעקב, אין כוחה, אלא בפה. אלא בפה, שכתוב, אלא הכוונה, אלא רק. כמה שאנחנו מוסיפים בתורה, מוסיפים בתפילה, יום תבר מגל, שובר את כל הכוח של אומות העולם. זה צריך לדעת את הכוח של התורה הקדושה. כתוב בזמן שקול של יעקב בבתי כנסיות אי אפשר לתאר. בזה אמרו, זאת התורה, זאת בגימטריה צום קול ממון. זאת התורה, התורה הקדושה כוללת את הכל. כמו שכתוב, זאת התורה לא עולה, לא מנחה, לא חטאת. אדם לומד תורה, מלא עליו הכתוב כאילו הביא את כל הקורבנות. כשאדם לומד תורה, משפיע שפע בעולם. איפה רואים את זה? מה אנחנו אומרים אחרי ברכות התורה? מיד, ברכת כהנים. או, רבי יוסף חזק וברוך. אז יש על זה הרבה בפוסקים. רבינו חיים פלאג'י, ברוח חיים, סימן ממזיין, שואל למה דווקא ברכת כהנים. רבי דוד הכהן סקלי, בשוט קריאה חנה דוד סימן ת', גם שואל למה ברכת כהנים. אז תוספות בברכות יהודה לפעמות שנים מביא על המקום. מה המקור בכלל שצריך להגיד ברכת כהנים? כתוב בירושלמי, איך ברכת התורה פותרת את הלימוד של כל היום? שונה מסוכה, אדם יצא מהסוכה,
חזר לאכול, מברך שוב לשבע סוכה, נכון? למה בתורה פעם אחת? אז אחד התשובות שאנחנו לא מסליחים דעתנו מהתורה. אבל יש, אם אדם אמר אהבת עולם, מחילה, אדם לא אמר ברכות התורה בבוקר, לא אמר, שכח. ואמר אהבת עולם, לשמוע, ללמוד, ללמד, לשמור ולעשות ולקיים, אומר, פטר אותו מברכות תורה, אבל אומר הירושלמי, והוא ששנה על אתר, שהוא מיד אחר כך התיישב ללמוד. אז לכן אנחנו אומרים ברכת כהנים אחרי ברכת התורה, שיהיה והוא ששנה על אתר. אז זה גם פותר לנו את הלימוד של כל היום, שמיד הוא כבר לא עשה הפסק, ברך על התורה ומיד למד. חוץ מזה, שהוא ששנה על אתר, זה עוד הלכה, שאדם צריך אחרי התפילה מיד ללמוד, ואז זה פותר אותו את ברכת אהבת עולם. אז אומר, אז שואלים, למה דווקא ברכת כהנים? אז בספר תפארת שלמה, בסוף הספר בליקוטים הוא מביא, אמר, מה זה עניין של כהנים? כהן כתוב סתרא דחסד. כל הברכות מגיעים דרך הצינור של הכהנים, נכון? ואני אברכם, יברכך השם וישמריך. להראות לנו שיהודי לומד תורה, וכל יעקב בא בבתי מדרשות שלומדים תורה, מביא שפע וברכה לעולם כמו ברכת כהנים. כמו שברכת כהנים, אדם יודע שזה כל השפע, כל השפע עובר דרך ברכת כהנים, צינורות של הברכה, ככה גם בתורה, שאדם לומד תורה, משפיע שפע לכל העולם. אז זאת התורה, בתורה יש הכל. גם משפיע שפע לעולם, גם עליה עליו הכתוב כאילו הקריב את כל הקורבנות, שיש בזה את כל הכפרה, את כל התשובה, את כל התארה, וגם יש לנו צום כל ממון. כמה צריכים לייקר כל אות מהתורה. אז זה מאן דמוסיף, שעכשיו אנחנו מוסיפים, זה עושה שלא יהיה כוח לאומות העולם בכלל. כמו שכתוב אצל המן הרשע. מה היה אצל המן הרשע? הוא ראה את הילדים לומדים תורה, הוא אמר, בא, הם למדו מה הם למדו? הלכות קמיצה. הלכות קמיצה. אמר, בא, קומץ שלכם, קומץ דדחו, ודחה את העשרת אלפים כיכר כסף שלו. אז זה רואים שאפילו מה זה קמיצה, אדם לא משהו יכול, משהו קטן, קמיצה הוא הראה לו זרת. אפילו אדם רק מילה אחד מוציא, כתוב, שאדם רק אומר, אחות לא תן תמנע, מקיים שלוש מצוות של תלמוד תורה, כמו שכותב, אתם הבאים, כמו שכותב רבינו הגר"א, בספר שנות אליהו על פאה פרק א', ותלמוד תורה כנגד כולם. למה כנגד כולם? כי בתלמוד תורה כל מילה היא מצווה בפני עצמה. לכן כנגד כולם, שזה לא אדם יכול לעשות דבר, לעשות מעקה לגג. עבד כמה שעות על המעקה, גמר את המעקה, מצווה אחת. פה כל מילה ומילה שאדם לומד, יש לו מצווה. כמו שרבינו החפץ חיים פעם לקח שעון, וחשבן שאפשר להגיד 200 מילים בדקה. אז אדם לומד דקה מעל 200 מצוות, אי אפשר לתאר את השכר. ככה גם הרב מברדיצ'וב, זכותי הגן עלינו, בדלת קדושות לפורים, קדושה ראשונה, גם כן כותב ככה, שכל מילה ומילה שאדם לומד, זה נהיה מזה מלאך, יש לו מצווה. וזה אמרנו, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, צא ולמד, נכון? צא ולמד, מה ביקש לבן הארמי? אומרים צא גימטריה מלאך. שתזכור שבכל מילה נברא מלאך, ולמד. איזה חשק אדם מקבל בלימוד. צא ולמד. שאדם יודע, אבל אפשר להסביר עוד דבר, צא ולמד. שאדם לומד תורה, יוצא מהידיים של היצר הרע. כמו שכתוב, אל ייפטר אדם מחברו, אלא מתוך דבר הלכה. כותב בספר מעריד עליו השלום, כותב, מי זה חברו של האדם? היצר הרע שמתחבר לאדם, והשטן עומד על ימינו לשטנו. ייפול מצדך אלף ורבבה, ממניך שכל הזמן מנסה להתחבר לאדם. איך אפשר להיפטר מחברו? אלא מתוך דבר הלכה. שאדם לומד תורה, פותר את עצמו מהיצר הרע. אז זה צא ולמד. אדם רוצה לצאת מהידיים של היצר הרע, על ידי ולמד, על ידי שאנחנו לומדים תורה. יהי רצון שהשם מזכה אותנו לגאולה השלמה בקרוב, ושנזכה לבשורות טובות. איך? אוי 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 פחד. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, וכך בא כמו שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.